אני אגיד קליניות, ואני אציג לכם תחומי המקצוע שלנו, וננסה באמת לראות איפה זה פוגש אתכם בעבודה שלכם כרופא ילדים. אני חלק את ההרצאה שלי בעצם לשלושה חלקים. החלק הראשון יהיה משהו יותר... לא התפיסו להם בסוף את ה... מה ששלחתי? החלק הראשון הוא באמת חלק יותר תיאורטי, כדי שתכירו את התחומים שאנחנו עובדות בהם, כי באמת התחום הוא מאוד מאוד רחב, כמו בכל מקצוע, ובאמת אנחנו מתעסקות באופן כללי בהמון דברים. כל אחד כמובן מוצא לו את הנישה שבה הוא יותר, יותר מתמחה ויותר טוב בה, אבל התחום כולו הוא מאוד מאוד רחב. אני אעשה איזו סקירה ככה רחבה, ככה באיזה ויש מהיר יחסית, על מה אנחנו עובדות. החלק השני, באמת אנחנו קצת נתייחס למקום שלכם, באמת מה אנחנו מצפים בגילאים השונים בתחום שלנו אצל ילדים. אני התמקדתי בעיקר בגילאים הצעירים, ככה עד גיל 3 פחות או יותר, גם כדי לא להמיס מדי, וגם כי אני חושבת ששם השאלות ככה יותר מגיעות אליכם כרופאי ילדים. אחר כך זה כבר יותר נראה לי במערכות החינוך, בגנים, או שם הגננות כבר יותר בעניינים ויותר שמות לב לדברים האלה, ואני חושבת שזה פחות... אני חושבת, פחות מגיע לרופאים. והחלק האחרון, אני חשבתי שנעשה משהו קצת יותר באמת מעשי, והבאתי כמה תיאורי מקרה שאני חושבת שהם ככה מייצגים את מגוון המקרים שיכולים להגיע אליכם כרופאים, וככה נוכל לחשוב ביחד מה כדאי לעשות, ואני ביקשתי שיצלמו לכם דברים, אבל אני לא יודעת אם זה יגיע. אוקיי, בסדר, אז 100%. טוב. אז נתחיל ככה. אוי, זה לא רואים, אני רואה. טוב, לא נורא. בעצם קליניות תקשורת מתעסקות בדי הרבה תחומים. כל התחומים שאני אדבר פה הם גם למבוגרים וגם לילדים. אנחנו כמובן נתמקד בעיקר בילדים, אבל בעצם מתעסקים בהם גם אצל מבוגרים. אחד, התחום הראשון זה התחום כמובן של השפה. הבנת שפה, הבעת שפה. אנחנו קצת נפרט אחר כך. התחום השני זה עניין של הדיבור. איך אנחנו מדברים יותר הצד הטכני, מובנות של דיבור, שטף הדיבור, הקול שלנו. התחום השלישי זה תחום השמיעה, אנחנו אחר כך נפרט, תקשורת, אכילה ותתח, שזה תתח, למי שלא מכיר, זה תקשורת תומכת וחליפית. עכשיו אני אקדים שאני בטוחה שאם הייתה פה קלינאי תקשורת, לא אני, יכול להיות שהתחום האחרון בכלל לא היה מוצג בו, לא רואים פה. זה תף, תף, חט, תקשורת תומכת וחליפית, תכף אתם תראו את זה, אחר כך מפורט. אני חושבת שאם הייתה פה קלינאית אחרת שזה לא, אני לא בטוח שהיא הייתה בכלל מציגה את התחום הזה, כי יש הרבה קליניות שלא מתעסקות בתחום הזה, וזה חבל, אבל אני מתעסקת בזה יום יום כבר 10 שנים, וזה תחום של קליניות תקשורת. אחר כך אני קצת אפרט לכם מה זה, כבר הבאתי סרטונים שאני מקווה שיעבדו. אז אוקיי. אז קודם כל קצת נדבר מה זה שפה. כשאנחנו שפה, אני כן רציתי פה, שתבינו את ההבדלים במונחים, בין שפה, דיבור, תקשורת, כי אני יודעת שיש קצת איזשהו חוסר בהירות בעניין אצל הרבה אנשים. אז באמת שפה זה משהו, זה מערכת שהיא מערכת של סמלים, שהיא באמת ייחודית לשפה לבני אנוש. היא מאפשרת העברה של מידע בצורה מהירה, גמישה ויעילה. ובעצם שפה נרכשת באופן טבעי אצל כל ילוד, אצל כל בן אדם שנולד. והיא בעצם מאפשרת לו להיות יצור חברתי, מאפשרת לו להיות, להביע את הצרכים שלו, את הרצונות שלו, את החוויות שלו. ויש כל מיני תיאוריות לגבי התפתחות שפה, אבל השתי תיאוריות המרכזיות שהן ככה משולבות, זה באמת התיאוריה שהאדם גם לומד מהסביבה, היותר התיאוריה הביהביוריסטית, שפעם חשבו שזה רק זה, שבן אדם לומד רק את מה שהוא לומד מהסביבה. ויש את התיאוריה שהיא יותר התיאוריה של... שיש איזשהו, שיש מנגנון מולד, זאת אומרת, אנחנו נולדים עם איזשהו מנגנון של שפה, ועליו בעצם מתלבשת גם הסביבה שמטפחת אותו או לא מטפחת אותו, ובאמת רואים שבכל העולם בעצם, תינוקות כשהם נולדים, האבני דרך הראשונים שלהם בתחום של השפה והמלמול הם אותו דבר. ואז אחר כך כשהם גדלים לתוך התרבות שלהם, לתוך הסביבה שלהם, רואים שהשפה שלהם או אפילו המלמול הראשוני שלהם משתנה בהתאם. זאת אומרת, זה מראה לנו שבאמת יש גם משהו שהוא נולדים איתו, איזשהו מנגנון מולד, וגם הסביבה שהיא מאפשרת או לא מאפשרת או מטפחת את השפה שלנו. אז באמת לשפה יש 5 מרכיבים. אחד זה מה שנקרא ההגה, הפונולוגיה, הצלילים שנמצאים בשפה שלנו, ואיך הם מצטרפים אחד לשני. יש לנו יצורים, יש לנו תנועות,
תנועות זה הדברים היותר פתוחים, כמו אה, צורים זה את, דו, כל הצלילים הסגורים יותר. איפה אנחנו אומרים את זה? איפה אנחנו שמים את הטעם במילה, מלאל, מלרע? איך אנחנו הוגים, אם למשל יש לנו את המילה סבתא, למרות שכתובה בבית, אנחנו אומרים אותה בפי. למה הסביבה משנה את הצלילים? אז זה תחום אחד של, של השפה. התורה, הצורה, התחום השני, המרכיב השני זה המורפולוגיה. זה באמת איך, אפילו, איך אנחנו משנים את המשמעות של המילה בדבר קטן. למשל, כדור וכדורי. זאת אומרת, הכדור הוא כדור, אבל ברגע שאני מוסף על הדיוט, זה כבר נהיה כדורי, הכדור שלי. זה החלק השני של השפה. יש כמובן את התחביר, איך אנחנו בונים משפט, נושא, נשוא, מושא, משפט מורכב, משפט פשוט, כל הדקדוק שנכנס בפנים, בתוך השפה שלנו, משפטים פשוטים. התורה של המשמעות, הסמנטיקה, באמת, איזה מילים אנחנו משתמשים? האוצר המילים שלנו, הלקסיקון שלנו, מה שאפשר לקרוא לזה גם מילון שיש לכל אחד. והדבר השלישי זה באמת איך אנחנו משתמשים בכל מה שיש לנו, השימוש, הפרגמטיקה של השפה. איך אנחנו משתמשים בה בהקשר חברתי ותקשורתי. וזה מודל מאוד מאוד ידוע ומקובל אצל קלינאיות תקשורת, ובכלל שבאמת רואים פה את, כל, את ארבעת מרכיבי השפה שהם מצטרפים, שזה התחביר, המשמעות, הצורות והצליליים. אבל מסביב להכל בעצם נמצאת הפרגמטיקה, התקשורת. זאת אומרת, אנחנו יכולים להיות אנשים מאוד מאוד עם שפה מאוד מאוד גבוהה ועשירה, אבל אם אנחנו לא משתמשים בזה בהקשר הנכון ובצורה המתאימה, ועם הכללים החברתיים התקשורתיים המתאימים, אז בעצם אנחנו אנשים לא תקשורתיים. אז בעצם התקשורת, אנחנו גם אחר כך קצת נרחיב, אז היא מקיפה את הכל. ומה שחשוב לי פה לכם כרופא ילדים להגיד, ששפה זה בעצם למידה. יש ממש הרבה הרבה מלקויות הלמידה שאנחנו אחר כך רואים אצל ילדים בגיל מבוגר, המקור שלהם בלקויות שפתיות בגיל הצעיר. אני לא מדברת על לקויות כלילות של היגוי, או אני מדברת על לקויות באמת משמעותיות של איחור בהבנה, איחור בהבעה. ילדים שיש להם באמת איחור משמעותי בהתפתחות השפה, הרבה פעמים אחר כך אנחנו רואים לקויות גם ברכישת קריאה, גם בהבנת הנקרא. ויש ממש מונח שנקרא לקות שפה למידה, שזה ממש איזשהו משהו שרואים אותו. יש הרבה קליניות, לא הרבה, אבל יש קליניות שמתמחות באמת בילדים גדולים יותר, ועובדות עם ילדים בכיתות ג', ד', ואנחנו די, יש איזו חפיפה בין שפה ואפילו מורות להוראה מתקנת לפעמים, או, אז באמת, זה משהו שחשוב לדעת, שבאמת חשוב להתערב בשלבים מוקדמים כשיש איזו בעיה, אנחנו יכולים קצת לחסוך לפעמים קשיים בהמשך. החלק השני שאנחנו מתעסקות בו, דיברנו על השפה, עכשיו זה הדיבור. דיבור זה בעצם התהליך של ההפקה, ממש התהליך הטכני, איך אנחנו אומרים את מה שאנחנו אומרים. יש לנו, כמו אמרנו, שיש הגעים, יש יצורים, שבעצם כשאנחנו אומרים יצור, האוויר נחסם בדרך. אם אני אומרת, אין מעבר של אוויר, או אין מעבר של אוויר, לעומת תנועות ששם האוויר עובר חופשי, הפה שלנו פתוח, כל האוויר זורם החוצה. והשוני בין התנועות באמת נוצר במיתרי הקול, וגם בצורה של חללי התעודה. זאת אומרת, איך הפה שלנו באו, הפה שלנו קטן, באה, הפה שלנו גדול, וזה יוצר את ההבדל באיך שזה נשמע. כשאתם בתור רופאים נפגשים בכל מיני קשיים בדיבור, אתם נפגשים בעיקר בקשיים האלה. אתם או חוסר שטף או גמגום שילדים מגיעים עם שאלות על עניין של חוסר שטף, צרידות, שזה בעיקר מגיעים דווקא לרופא אפזן גרון, אבל אני מאמינה שגם אליכם. ילדים שלא מובנים לסביבה שלהם, שיש להם מובנות דיבור מונמכת, זה גם אתם נפגשים. וכשאנחנו מדברים על מובנות דיבור, אנחנו לפעמים, זה באמת יכול לנבוע מכל מיני סיבות. או בגלל באמת איזשהו משהו התפתחותי, איזשהו חוסר בשלות של ילד, שהוא מאחר ברכישה של אבני הדרך מבחינת הדיבור, או שיש ילדים שיש להם בעיות תכנון, מה שנקרא דיספרקסיה, שזו בעיה מאוד מורכבת של מובנות דיבור, והיא גם מאוד קשה לטיפול ולוקחת המון זמן, זה ילדים בדרך כלל שהשיבושים שלהם מאוד מורכבים וקשים. יש לקויות מוטוריות שגורמות ללקויות בדיבור, כמו CP, שכל החלק המוטורי שלהם פגוע, אז גם הדיבור שלהם לא מובן. ילדים שהם היפוטונים מאוד, ויש להם היפוטוניה בחגורת כתפיים וצוואר, גם פה אנחנו לפעמים רואים מין דיבור כזה, או מאוד מרוח, או עם שיבושים מסוימים. וגם ילדים שיש להם לקויות מבניות, או מומים שיש להם מבנה
לא תקין של ילדים מחרך שסוע, וגם ילדים למשל עם תסמונות שיש להם תסמונות שפוגעות במבנה של החרך ושל הפה, אז יש גם לקויות של דיבור. אתם, לפעמים אתם תפגשו בילדים שבאמת באים ההורים מתלוננים על חוסר שטף. חוסר שטף, עשיתי פה חוסר שטף סלש גמגום, כי באמת לפעמים קשה לעשות את ההבחנה, גם לקלינאיות ובטח לאנשים שהם לא במקצוע, ובטח להורים שזה נורא מלחיץ אותם, העניין של החוסר שטף. אז רק חוסר שטף, יש מושג שנקרא חוסר שטף טבעי, שזה להרבה ילדים יש, גם אפילו אני, הבן שלי היה לו חוסר שטף טבעי, שזה באמת, אתה שומע אצל הרבה ילדים איזושהי תקופה מסוימת, לרוב זה משהו, חוזרים על מילים שלמות, או על התחלה של מילה, וזה לא מלווה בכל מיני דברים נוספים. וזה מופיע יותר אצל בנים, כמו רוב הבעיות ההתפתחותיות שאנחנו נדבר. ויש גם את הגמגום. גמגום ממש מופיע אצל, לפי המחקרים, אצל 5% מהילדים בגיל 2-5. 75% מהילדים מחלימים. עכשיו, מחלימים או טיפולו באופן טבעי, אבל מחלימים, אבל עדיין יש אחוז שנשאר. ההבדל בין גמגום לחוסר שטף הוא באמת, זה נשמע קצת אחרת. חוסר שטף זה נשמע משהו קצת יותר רגוע. זאת אומרת, זה יכול להיות בבלון, או אמא, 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 אתמול הלכתי עם סבא לזה. וגמגום זה יישמע בדרך כלל משהו הרבה יותר לחוץ, כמו משהו גם יותר של צלילים קטנים, הרבה פעמים מלווה לזה איזשהו משהו קצת, אפילו של תנועות לוואי, או של, רואים לחץ, הרבה יותר לחץ בגמגום מאשר בחוסר שטף שהוא טבעי. חוסר שטף טבעי בדרך כלל יכול להימשך איזו תקופה של חודש חודשיים, יכול לחלוף וגם יכול לחזור שוב, שזה מאוד מלחיץ כשזה חוזר שוב, כי זה, וגמגום בדרך כלל כשהוא מתחיל, הוא בדרך כלל שם, הוא נשאר. אז זה מה שאמרתי, בהתחלה לפעמים זה קשה, למישהו לא, גם לאנשים, אני אומרת, גם לאנשים שהם במקצוע לפעמים קשה להבחין, ובדרך כלל, לפעמים אנחנו נותנים כאילו איזושהי הדרכה לבית, ומחכים לראות קצת מה יהיה, ולפני שאנחנו מתחילים טיפול. כי גם עם ילדים קטנים שמתחילים טיפול בגמגום, אי אפשר לעבוד איתם הרבה פעמים על טכניקה, זה לא אנשים מבוגרים עם מודעות, זה כמו צרידות, גם עם, על צרידות עם ילדים קטנים נורא קשה לעבוד, כי זה טכניקה של נשימה, של, זה דברים שמאוד קשה לעבוד. ועושים הכל במין טיפול עקיף כזה, או דרך ההורים, דרך הדרכה, דרך איזשהם חוויות של שטף. אז בהתחלה באמת נורא קשה, אנחנו אחר כך נדבר מה כדאי להגיד להורים בינתיים עד שהם מאבחנים, אבל קשה באמת להבחן בהתחלה. מה שכן לפעמים בולט שהגמגום הוא באמת יותר, יש בו יותר דופעות של לחץ. זאת אומרת, גם לחץ פיזי זה נראה יותר לחוץ, וגם יש לפעמים כל מיני תופעות רגשיות של הימנעות, מה שאין כל כך בילדים שזה משהו טבעי. מה האטיולוגיה? זהו, הנה, הגענו. כן. אצל 60% מהילדים שהם באמת מגמגמים ומאובחנים אחר כך ילדים מגמגמים, יש גם גמגום במשפחה, זאת אומרת, צריך, זה משהו שתמיד צריך לשאול, כי כשיש גמגום במשפחה, וזה לא חייב להיות מישהו מדרגה ראשונה, זה לא חייב להיות גם אבא או אח, זה יכול להיות גם דוד או סבא או אחיין, ויש משהו שגמגום זה משהו, יש בו משהו גנטי או משהו שהוא כן עובר במשפחה. ויש גם גמגום שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיבה שלו. זה יכול להיות, אנחנו יודעים, תמיד יש סיפורים כאלה של ילדים שנבלו מכלב ופתאום התחילו לגמגם, או כל מיני סיפורים כאלה, שזה יכול להיות. הטענה היא שיש פה איזה מרכיב שהוא קיים, והיה איזה טריגר שעורר אותו, כמו בכל מיני מחלות גם, שמתגלות אצל אנשים לפעמים בגילאים מבוגרים, שהיה איזה טריגר. לא, האמת היא שלא בדיוק יודעים את הסיבה, יודעים שמרבית הילדים שמגמגמים, ונשארים מגמגמים, יש להם גם גמגום במשפחה. זה מה שיודעים. אבל יש גם, אנחנו יודעים שיש למשל תסמונות כמו דאון, שיש להם הרבה מגמגמים בתוך, שיש הרבה ילדים מגמגמים שהם עם דאון, שזה משהו שהוא מובנה כמו הבעיות לב וכמו הזה, יש גמגום בתוך התסמונת הזאת. יש לפעמים בעיות, ילדים עם בעיות מוטוריות, אנחנו לפעמים רואים ילדים לא הרבה, אבל ילדים עם CP לפעמים שיש להם איזה חוסר שטף מסוים, לא דווקא גמגום כבד, אבל יש איזה משהו שמתמשך. ויש טענה שגם גורמים באמת סביבתיים ורגשיים משפיעים על הגמגום. אנחנו,
יש אנשים שאנחנו יודעים שהם גמגמו בתור צעירים, ואחר כך זה עבר להם. אני מכירה אישית מישהו שהיום הוא איש תקשורת, וזה מה שהוא עושה בחיים. הוא כל היום מדבר בטלוויזיה וברדיו, והוא היה נער מאוד מגמגם. אז יש לזה כל מיני מרכיבים, גם רגשיים, גם גנטיים, וחלק מצליחים עם טיפול יפה מאוד, וחלק לא. זאת אומרת, זה, בגלל שיש לזה גם רכיב רגשי מאוד חזק, יש... כן, זה חלק מהטיפול, כאילו, זה חלק מהטיפול. יש משהו שמגמגמים, גם כשהם, גם אם הם גם, עוד אני מתחילה לגמגם כבר. כבר קשה לי עם המילה. כשאתה לוקח דמות של משהו אחר, איכשהו אתה לא מגמגם שם. בגלל זה אומרים שיש לזה מרכיב גם רגשי באמת חזק, כי ברגע ש... זה מעניין, אם מגמגמים יכולים להציג בהצגה והם יהיו דמות והם לא יגמגמו שם כלום. הם יכולים, בשיר זה יש לזה איזשהו מקצב. וזה גם כשעושים טיפול בגמגום, זה לא התחום שלי, אבל כשעושים טיפולים בגמגום, חלק מהטיפול זה עניין של קצב. והקצב הוא מאוד מאוד עוזר. בגלל זה גם לילדים מגמגמים, הטיפול העקיף אצל הקטנים, זה באמת לעשות להם חוויות שוטפות של קצב, משהו שהוא מאוד קצבי, שהוא מאוד מתמשך, כמו שירים, דקלומים, מספור עד 10, להגיד את ימי השבוע, לעשות הרבה חוויות שהן ככה נעימות, שאז באמת הגמגום מאוד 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 מופחת או בכלל לא קיים. למה זה קורה בדיוק כשהם שרים? אני לא ממש יודעים, אבל זה ככה. אני חושבת שהעניין של המקצב הוא מאוד עושה את זה. אוקיי, אז קצת אני אדבר למה, מה הקשר, אני אעשה כזה, זה ביניים, כשהשפה והדיבור מאוד מאוד קשורים לכל המערכת ההתפתחותית של הילד, של תינוק וילד. כי ברגע שבהתחלה הרי תינוק הוא משהו, הכל אצלו נורא רפלקסיבי, הכל נורא ראשוני, זאת אומרת, הוא יונק והוא שוכב והוא כזה מקובץ, אז הכל, גם כל הקוליות שלו היא מאוד גרגורים והמהומים, והכל הוא נורא נורא רפלקסיבי ולא רצוני, לא רצוני. ברגע שההתפתחות המוטורית הכללית מתקדמת, והוא מתחיל לזחול, והוא מתחיל לנוע, והוא מתחיל לזוז במרחב, גם הקוליות שלו משתנה. זאת אומרת, הקוליות מאוד מאוד מושפעת גם מהמצב הפיזי הכללי, וזה לא משהו שהוא נפרד. כמובן שגם העניין, למשל, אני עובדת הרבה עם ילדי סטיפי, חלקם מאוד מאוד קשים. ורואים, הם ילדים לא תנועתיים, והרבה מהם, אפילו עם היכולות הקוגניטיביות שלהם, אחר כך אנחנו מגלים שהן טובות, או... ברגע שאין תנועה, גם המלמול וההתפתחות של הדיבור היא אחרת. זאת אומרת, יש הרבה הרבה פחות קוליות, הם יותר שקטים, חוץ מבכי, שזה יש הרבה, אבל מבחינת קוליות הם הרבה הרבה יותר שקטים. כמובן, המערכת הקוגניטיבית מאוד משפיעה על ההתפתחות של השפה, על הזיכרון, איך אנחנו זוכרים מילים ואחר כך שואפים אותם, איך אנחנו לומדים. אז כמובן שקוגניציה ושפה זה משהו שהוא הולך ביחד. וכמובן, מערכת השמיעה. באמת, מערכת השמיעה מאפשרת לנו להבחין בין צלילים שונים, להבחין בין שפה שלנו לשפה של מקום אחר, של... זהו, ובאמת אני אחזור טיפה אחורה שנייה. מה שמעניין, מה שכתוב פה בסוף, ההבחנה בין שפת אימו לאחרת, שזה מה שאמרתי מקודם, שזה נורא מעניין, שבאמת תינוקים שגדלים במקומות שונים, באמת מפתחים אחר כך מלמול שונים. כולם מתחילים אותו דבר, ובסוף, ואחר כך, יש איזושהי הבחנה, וזה נורא, נורא יפה לראות את זה, איך התינוק כבר מגיל נורא, מדברים על גילאים של 3 חודשים כבר, עושה את ההבחנה בין 3-4 חודשים, בין הצלילים שמתאימים לשפת האם שלו, לבין צלילים שלא קשורים אליו. תינוקות בארץ יעשו את הרבה אח והרר והכל האלה גם אחר כך, ותינוקות במקומות אחרים ישמיטו את זה, והתחילו לעשות צלילים אחרים. זה דבר מאוד מעניין. אז באמת אנחנו כקליניות תקשורת עברנו לעניין של השמיעה, אנחנו מתעסקות בבדיקות שמיעה, עושות בדיקות שמיעה, כשיש ליקוי שמיעה אנחנו עושות התאמות של מכשירי שמיעה, עושות אימוני שמיעה לילדים ליקוי שמיעה ולמבוגרים, הכל שצריך. ובאמת מערכת השמיעה היא הבסיס לרכישת שפה ודיבור. יש לנו, אנחנו יודעים שיש ילדים עם סיכון מובנה לבעיות שמיעה, זה ילדים עם כל מיני תסמונות כמו גולדנהארט, רשר קולינס, אשר סינדרום, דאון, שיש להם הרבה נוזלים, בעיקר נוזלים באוזניים, בגלל תעלות מאוד מאוד צרות. תסמונת קרוזון, ילדים שכמובן נחשפו ל-CMV בזמן ההיריון, שהם רובם נולדים, לא כולם, אבל רובם נולדים עם בעיות שמיעה, או חצי D לפעמים יותר.
ילדים פגים שעברו דימומים מוחי, דימומים, או שהיה איזשהו קושי במעבר חמצן בלידה, כל הדברים האלה יכולים להשפיע על השמיעה, וזו אוכלוסייה שכמובן צריכה להיות כל הזמן במעקב. מה שחשוב שנורא, כמובן, אני יודעת שבכל הבתי חולים עושים סינוני שמיעה, ומיד שהתינוקות נולדים, אבל באמת, העניין של השמיעה הוא קריטי, גם בכלל בשביל התפתחות שפה, אבל הרבה פעמים אנחנו רואים איחורים שפתיים או בעיות היגוי, וכשבודקים אחר כך ועושים בדיקות שמיעה, מגלים שיש פה ליקויי שמיעה. אז זה משהו שהוא מאוד מאוד קריטי מבחינתנו כקליניות תקשורת, אנחנו הרבה פעמים לא מקבלות ילדים בטיפול לפני שהם עוברים בדיקת שמיעה. כי יכולים להתלונן. יש שאלה, כן. ומכבי לדוגמה, הטופס הקלינאי, אתה לא יכול לשלוח אותו, בלי שאתה עובר דרך בדיקת שמיעה. ויש ילדים שאתה באמת שימצא, כל מיני דברים. שהם, כאילו את אומרת זה לא קשור. באמת. נכון. במקרה נמצא פה, אוקיי. ואתה אומר זה לא קשור. כן. את אומרת, בעיית היגוי כזאת, למה לשלוח לבדיקת שמיעה? אני אגיד לך למה אנחנו אומרים את זה קצת באופן גורף. כן? זה, כן. אבל אני חייבת להגיד לך שעכשיו אני מאוד שמחה שזה נהיה איזו החלטה גורפת. בדיוק. אני מאוד שמחה שזה נכנס לאיזו רוטינה, כי אני זוכרת שאני עכשיו כבר לא עובדת בהתפתחות הילד, אבל הרבה שנים עבדתי בהתפתחות הילד, וזה לא היה מובן שכל הילד לפני שהוא מגיע לטיפול, הוא עובר בדיקת שמיעה. ואני אומרת, לפעמים הבעיות הן נראות קטנות, אבל יכול להיות שיש שם משהו שמשפיע על זה, למה הוא לא עושה את ההבחנה, כי אולי הוא לא שומע את ההבחנה. למרות שזה שין סין, זה יכול להיות. זאת אומרת, בדיקת שמיעה זו בדיקה כל כך פשוטה וכל כך לא חודרנית, אז בדרך כלל זה חבל לפספס. זה, אבל בתורים פוגעים כל אחד צרידות, מה אתה? בצרידות? למה, בדיקת שמיעה? לא, אני לא מדברת על צרידות, אני מדברת על בעיות שפה. אבל על כל. כן? יכול להיות שאני... טוב, כל זה לא התחום שלי, אז אולי אני לפספסת פה משהו. לא טיפלתי בכל מעולם, אז רק למדתי ומאז לא התעסקתי בזה. תלוי, תלוי. השאלה אם אנחנו מדברים, תראה, יש, זה, בגלל שאתה לא לפעמים בתור יודע בדיוק בדיוק על מה נופל הקושי שלו, זה יכול להיות היגוי פשוט כמו שינסין, שזה נגיד שטויות, שזה טיפול קל ופשוט, ובדרך כלל נגמר צ'יק צ'אק והכל נחמד. יש ילדים מבעיות היגוי מורכבות, שיש להם יותר מצליל אחד, שהם איזה, וזה הרבה פעמים כן, אנחנו כך רואים שיש בעיה בהבחנה בין הצלילים, ויש איזשהו משהו שנופל על שמיעה. ובטח בבעיות שפה. זאת אומרת, בעיות שפה זה הרבה פעמים יושב על, לא הרבה פעמים, אבל לפעמים יושב על שמיעה. וחוץ מזה ששמיעה משפיעה בכלל על יכולות למידה, הילד הוא לא קשוב הרבה פעמים, הוא חסר מנוחה. כשילד מסתובב עם נוזלים באוזניים, זה לא רק זה שהוא לא... תחשוב שכשילד, נגיד אפילו עם ירידה קלה, היום ירידה קלה נחשבת עד 35-40 דיבי. 40 דיבי זה המון. אני עכשיו מדברת בעוצמה של נגיד 60 דיבי. אז אם ילד לא שומע 40 דיבי הוא לא שומע, הוא בעצם שומע אותי עכשיו לוחשת. וזה כשהכל שקט ונחמד. ואם יש רעש מסביב, אז הוא בכלל לא בעניינים. והוא יכול להסתובב ככה לפעמים חודשים. אני זוכרת ילדה שהייתה אצלי בטיפול, לא הייתי במכבי ולא אמרו לה מיד ללכת לבדיקת שמיעה. ואני אמרתי לאמא שלה, היא חייבת לעשות בדיקת שמיעה. וזה לקח חודשים, ובסוף התברר שהילדה מסתובבת עם ירידה של 50 דיבי כבר אני לא יודעת כמה זמן. וברגע שפתרו את העניין הזה, פתאום נהיה משהו אחר. אז אני אומרת, לא תמיד אתה יכול לדעת על מה זה בדיוק יושב. אני אומרת, עדיף, זה באמת, אני לא יודעת מה התורים ועניינים. אני הייתי עושה את זה. לא, זה נורא קל לשלוח את כן. זה, אבל לשאלה, איפה אנחנו... איפה הסקרינס, זאת אומרת, איפה נמצא... תראה, ילדים, בוא נתחיל, מה אני חושבת? אני חושבת שילדים שיש להם בעיות שפה, מכל סוג, לא מדברת על דיבור, אנחנו עושים פה הבחנה בין היגוי לשפה. ילדים שיש להם בעיות שפה, א' בית לשלוח את בדיקת שמיעה, כי זה ממש יכול לשנות. ילדים עם בעיות היגוי, אני אומרת, אם זה שין, סין, אני שוב אומרת, אני לא יודעת, צריך לחשוב, על ילדים שיש להם בעיות היגוי של כמה, של מורכבות יותר, גם חייב ללכת לבדיקת שמיעה. זה כי זה גם יכול לשבת שם. אני אומרת, ילדים שלא אומרים רייש או לא אומרים חטא, אני לא יודעת, זה כבר, אני חושבת שההנחיה היא כללית, כי... זה לא סקרינינג ממש, הילד כן. לא יודע,
נכון. וגם... לא, זה סקרינינג של ילדים שצריכים טיפול קליני תקשורת. כן, זה סקרינינג בתוך האוכלוסייה שצריכה טיפול, וצריך לחשוב אם באמת הבדיקה שמה לכולם היא בדיקה יעילה ו... תראה, ההחלטה הייתה כיוון שפוספסים. זהו. אני חושב... להגיד לך שהרבה, אני מסכים איתך. לא, אני מסכימה שאולי בסוף... אולי לחכות אחרי שמפגשים, להחליט מי באמת כדאי לשלוח ונסנן. 30, 40, 50 אחוז. היה שהתור אצלם הוא חצי שנה, ואז אם צריכים עוד פעם. אצלנו? 9 חודשים. אוקיי. כן, סליחה. של הבתי חולים? יש, יש פספוס. זה לא התחום, אני שוב אומר, אני יותר טובה בדברים אחרים. אני זה. אבל אתה יכול לתת? אז בבקשה. סקרינינג לשמיעה יש לו פולס פוזיטיב של תלוי איזה בדיקה עושים. יש שני סוגים של בדיקות. אחד הוא עם 7% בעדים הקוכליאריים. ואחרי שעשו שתי בדיקות עדים קוכליאריים זה ירד ל-5%. זה לא נורא. היום עושים אוטומטד ABR אבל זה מגיע ל-2-3. פולס פוזיטיב. והשיעור הרגיל הוא 1-2 פרומיל. אז מקבלים כל 10 ילדים שלא עוברים, רק אחד יימצא לקום. בסדר? לא, פולס נגטיב, אני לא חושב ש... מישהו עבר את זה, אז הוא עבר. נכון. אבל... לא, אבל עדיין יש ילדים שאחר כך הם לקויים. אין כמעט פולס נגטיב, אין כמעט פולס נגטיב, אבל מי שעבר עדיין יכול לפתח לייט אונסט. נכון. הוא יכול לפתח לייט אונסט גם נורוגני. CMV למשל. נכון. חלקם עושה לייט אונסט. נכון. חלקם מפתחים את ה... ואז הם עוברים את הילדים הפופולריים, יפתחו את זה עד גיל 5. שלא לדבר על נוזלים. נכון. נכון. בגלל זה ילד שעבר את הסינון שמיעה, זה לא אומר שלא יפתח אחר כך ששום דבר. אנחנו מקבלים הרבה פניות ללקויות שמיעה וראייה לפני כיתה א'. זה שגרה? לא, לא. ראייה מומלץ, לא, לא. ראייה מומלץ היום בין שנה ל-5. עושים לפני בית ספר. כולם יש לו למדיות. זה סיפור אחר. עושים גם לפני בתי ספר, אני יודעת שמבקשים. אבל לא שמיעה. אוקיי. נעבור לתחום הבא שאנחנו כקליניות עובדות עליו. אני עושה את זה כל כך מהר, אני מרגישה שכל תחום כזה יכול להיות הרצאה שלי בעצמו של סמסטר. אתם נורא חכמים, כן, אני רוצה להעשה, כן. אוקיי. התחום, לא זוכרת איזה מספר זה, התחום הרביעי זה באמת התחום של תקשורת ובעיות תקשורת, מה שנקרא תקשורת או פרגמטיקה, באמת היכולת שלנו להשתמש בשפה שלנו ובדיבור שלנו בצורה שהיא תקשורתית, מותאמת לסביבה ויעילה. וזה באמת תחום מאוד מאוד חשוב. ובאמת הילדים שאתם מכירים, שנכנסים לקטגוריה הזאת, זה ילדים שמובחנים כילדים עם ASD, אוטיזם אספרגר, כמובן שוב פה הבנים מככבים והם בשכיחות יותר גבוהה לבעיות תקשורת. יש למה שנקרא לקויות למידה לא מילוליות, שזה Non-Verbal Learning Disabilities, שגם שם אנחנו רואים בעיות פרגמטיות. הם לא מוגדרים ממש כ-ASD, אבל יש להם אלמנטים שהם מאוד דומים בעניין של הבנה חברתית, והבנת קודים, והבנת הומור, והבנת דו-משמעות, כל מיני דברים שקשה להם באמת בגלל זה להתמודד בחברה. וגם ילדים שהם מוגדרים כלקויי למידה, לפעמים רואים אצלם גם כן בעיות תקשורתיות. אני פעם ממש... אני פעם קראתי איזה מאמר שבדקו, לקחו ילדים שהם לא מוגדרים כבעיות תקשורת, ילדים מוגדרים כלקויי למידה, והראו להם תמונות של רגשות או תמונות של מצבים, והם לא קלטו את זה. זאת אומרת, הם עשו שם, היה להם באמת בעיה לקרוא סיטואציות חברתיות, וזה משהו שמאוד מאוד מקשה על החיים. אנחנו מכירים, אני חושב שכולנו מכירים אנשים שאנחנו היינו מכניסים אותם בתוך הקטגוריה, והם לא מאובחנים. אבל היום באמת האבחון הוא הרבה הרבה יותר רחב, ולפעמים אפילו קצת יותר, קצת רחב מדי, ונכנסים שם גם, בהגדרה של ASD, היום נכנסים גם ילדים שהם, בסופו של דבר לא ממש ASD, ילדים עם בעיות תחושה קשות, או ילדים עם דברים אחרים, אבל אני מעדיפה את זה על הפספוסים בכל מקרה. אז כדי שאנחנו להיות פרגמטיים, מה זה אומר שאנחנו אנשים תקשורתיים, אנחנו צריכים, לדעת לתקשר גם באופן מילולי וגם לא מילולי בתוך הקשר. אנחנו יודעים מתי לדבר, איך לדבר, על מה לא לדבר, ובאיזה עניין. ויש לי פה סרטון שאני ממש מקווה שהוא יעלה, אם לא, אני אכנס אליו ממקום אחר. יופי.
אוי. אה, זה הטווינס, הטווינס. כן, אצלי רואים אותו, למה פה לא רואים? נכון. איזה שמש. אה. זה הווילון שם אולי. למה לא רואים את זה פה? אני מוסתן. או שאני אכנס אליהם ממקום אחר? נעשה... עכשיו הם לא רוצים ללכת מפה? לא, זה מדהים, זה סרטון. תכף אני אראה לכם. בואו נקטין את זה אולי. איפה התאומים? תאומים. תאומים, אחד למעלה. אחד למעלה, מעל המצגת. אה, הנה, הנה. אה, יופי. אחר כך שאני אדע לחזור. זה מדהים, זה שני תאומים שלא אומרים מילה, אבל הם הכי תקשורתיים. הם, לא, אין שם שום מילה משמעותית, אבל הכי תקשורתיים בעולם. יש פה הומור, ודו שיח. לדעתי הם שנה וחודשיים, שלושה. אני ראיתי את זה, לדעתי איזה 10 פעמים, בקום זה מצחיק אותי מחדש. זה פשוט תקשורת נהדרת, זה משהו... לא, לא, זה תקשורת מדהימה. עם כל האלמנטים של תקשורת יעילה, בלי אף מילה. זה מצחיק וזה צוחק. אני לא זוכרת כמה זמן זה נמשך, אבל... כן. זהו. אה, רגע, מה? סקייפ? מה הוא רוצה פה? לא מכירה את המחשב הזה. אני צריכה פה עכשיו, אם כל פעם שאני אצטרך פה. איפה לחצת? אה, סקייפ. אני אצמד לשמאל. אה, אוקיי. שלא יקרה לך קורא. שתשב פה וזהו. אני לא אוהב להצטרך. כן. אה, אוקיי. בסדר. רגע. אך בואו. מה? אה, כבר מבהיל אותי מחדש. אוקיי. בסדר, אז באמת, אנחנו רואים, ראינו את הסרט הזה של התינוקות המתקשרים, אז זה ממש נחמד. כשאנחנו מתקשרים ביעילות, זה אומר שאנחנו, יש לנו מגוון של כוונות תקשורתיות. אנחנו משתמשים לבקש משהו, למחות, לשאול, לשיים דברים. אנחנו משתמשים בתקשורת בשביל לשמור על כלי שיח, להתחיל. לסגור שיחה, לשמור על נושא השיחה, לקחת תורות, לדבר באיזושהי צורה קוהרנטית על אותו נושא ולא לברוח באמצע למיליון נושאים אחרים, שזה גם יכולת תקשורתית חשובה. ראינו אצל התינוקות האלה איך הם, איזה דו שיח, איזה תורות, איזה לקיחת תורות מדהימה הייתה שם. כשאנחנו מתקשרים בצורה יעילה, אנחנו יודעים גם לדבר באופן עקיף, להשתמש באירוניה, קצת לסבן, שקרים לבנים, זה גם משהו שהוא חשוב תקשורתית, ולא להגיד הכל בפרצוף תמיד. ויש לנו אז קישורים חברתיים, אנחנו יודעים להתאים את השיחה שלנו למי שאנחנו נמצאים איתו. הרבה פעמים אצל ילדים שיש להם בעיות בתקשורת, אנחנו רואים שיש להם בעיה, מה שנקרא, קוראים לזה theory of mind. קשה להם נורא
לקחת את נקודת המבט של מישהו אחר, אנחנו רואים את זה גם אצל ילדים עם איחור קוגניטיבי, שזה קשה להם בגלל האיחור הקוגניטיבי שלהם, לקחת מקום של מישהו אחר, אבל יש משהו ביכול שלנו לראות את נקודת המבט. אם כשאנחנו מדברים עם ילד קטן, אנחנו מורידים את עצמנו לרמה של הילד הצעיר יותר, ומדברים בשפה שלו. אנחנו יודעים להסתיר מידע, רואים אצל ילדים עם בעיות תקשורת, כמה קשה להם נגיד לשחק משחקים שדורשים הסתרה של מידע שאסור לגלות, למשל. זה אני מדברת על ילדים תקשורת ברמה גבוהה, כן? לא, יש, רובם הם לא תמיד ברמה גבוהה. אבל כמה קשה להסתיר מידע ולהתמודד עם העניין שאני צריך לפעמים לא לגלות, או כן לגלות, ומתי, ולתת רמזים. זה דברים שהם מאוד מאוד קשים והם מאוד גבוהים תקשורתית. זאת אומרת, זה משחקים שגם ילדים תקינים עושים אותם בגילאים יותר מאוחרים. ילד בן 3 לא יודע לשמור סוד. אין כזה דבר. הכל יוצא החוצה, מה שרוצים ומה שלא רוצים. ילד בן 6 כבר יודע שלפעמים מתאים להגיד, לפעמים לא מתאים להגיד, הוא מתאים את עצמו לשיחה, הוא יודע שישחק משחקים שדורשים הסתרת של מידע, גם בבית וגם עם החברים שלו. באמת, אנחנו תקשורתיים כשאנחנו יכולים לפרש גם רמזים שהם לא מילוליים, או שזרקו לנו מילה, אנחנו יכולים להבין מזה את כל הסיפור. להבין קריצות, רמזים, הצבעות, מה שילדים מבעיות, אנשים מבעיות תקשורת לא מסוגלים. באמת, גם בעניין של, גם דברים מילוליים, גם לא מילוליים, לפי ההנגנה של הדיבור, לפי השפת גוף של האנשים. אוקיי, תתח. עכשיו אתם תלמדו מה זה תתח. מישהו מכיר את המונח הזה? זה יופי. יפה, גם, נכון. נכון, נכון, כן. אז אני הבאתי את זה כי הנושא הזה מאוד מאוד קרוב לליבי, אני מתעסקת בזה כבר 10 שנים, יום-יום כמעט. אני עובדת בעבודה שלי, חוץ מהעבודה שלי במשרד הבריאות, עם דוקטור ירדני, אני עובדת במרכז שיקום לילדים, ובאמת יש שם ילדים עם נכויות, שהנושא של תקשורת המערכת וחליפית הוא משהו מאוד מאוד בבסיס של העבודה שלנו שם כקליניות תקשורת. אנחנו לא עושות את זה כמובן לבד, זה משהו שאנחנו עושות עם צוות של מרפאים בעיסוק, ופיזיותרפיסטים, כי זה חייב להיות משותף. אבל מה זה תקשורת תומכת וחליפית בבסיס? זה בעצם כל צורה של תקשורת שמחליפה את הדיבור, או שתומכת בדיבור. אצל מבוגרים משתמשים את זה אצל אנשים שיש להם ALS הרבה פעמים, או בעיקר, אני חושבת, או במחנות ניווניות אחרות. אצל ילדים, אנחנו גם אצל ילדים עם ALS, אבל גם אצל ילדים עם CP מורכבים שלא יכולים לדבר, או ילדים, מקודם דיברנו על ילדים דיספרקסים, שיש להם בעיות תכנון קשות של הדיבור, למרות שהם מוטורית, הם ילדים ניידים והולכים, אבל אם הם לא יכולים לדבר, אז זו הדרך שאנחנו מוצאים להם לתקשר עם הסביבה. זה תומך במי ש... לפעמים אנחנו מתחילים עם תקשורת תומכת וחליפית, ואחר כך מגיע הדיבור. אבל בינתיים אנחנו נותנים לילדים האלה איזשהו כלי לתקשר עם הסביבה, כי לפעמים הדיבור מאוד מאחר או שמאוד לא מובן, ואנחנו ככה מצמצמים את הפער שלהם בין מה שהם רוצים להגיד למה שהם יכולים להגיד. ובכלל אני יודעת שבעבר הייתה מאוד רתיעה לעבוד עם ילדים צעירים, גם כאלו שהם לא מאוד מוגבלים. עם ילדים שהם CP קשים, או ילדים שהם מוגבלים מוטורית, להרבה אנשים זה היה ברור שצריך למצוא להם אמצעים. אבל ילדים אפילו שבאים מהמכונים התפתחות הילד, והם ילדים צעירים, אבל עם בעיות דיבור מאוד מאוד קשות, הייתה ממש התנגדות להשתמש באמצעים של תקשורת המערכת וחליפית מסוגים שונים שתכף נשמע, כי טענו שאולי זה יעקב, או ילדים יאהבו את זה שהם... יש להם אמצעים אחרים, ולכן הם לא השתמשו בדיבור שלהם. שזה שטויות, כי ילד, האינטרס הכי טבעי שלו זה לתקשר עם הסביבה. גם אם ניתן כל אמצעי תקשורת אחרים, זה אף פעם לא יעיל כמו דיבור. גם הילדים הכי מיומנים בשימוש במחשבת תקשורת, הם אף פעם, זה אף פעם לא מגיע לרמה של דיבור ספונטני ודיבור מהיר. ולכן, להפך, מכל המחקרים שראו בעולם, ולהפך, ברגע שנותנים תקשורת תומכת וחליפית, הרבה פעמים להפך, זה נותן, זה מזרז את הדיבור, כי זה נותן, קודם כל זה מוריד לחץ. כילד יש לו דרך לתקשר עם הסביבה והוא לא לחוץ על העניין של הדיבור, והסביבה שלו יותר רגועה. וגם זה נותן הרבה מודל, הרבה פידבק שמיעתי, הרבה פידבק, הרבה יותר מדברים איתו, הרבה יותר מתקשרים איתו, מה שככה, אם הוא היה שותק, אז גם פה, זה הגלגל כזה. כשילד לא מדבר, לא מדברים גם איתו, זה משהו שהוא גלגל כזה. ילד ברגע שהוא יוצר תקשורת, לא משנה באיזה כלי, אז גם הסביבה מגיבה אליו יותר, וככה יש איזושהי דינמיקה של התפתחות יותר טובה. אז רציתי להגיד עוד משהו, ושכחתי, אז תכף נראה.
אוקיי, אז אמרנו בעצם תתח זה כל דרך שלא דיבור. אנחנו אפילו עושים את זה באופן טבעי, מדברים עם הידיים, משתמשים, אפילו תינוקות תקינים משתמשים בלאכול ותביא לי ואוי אוי אוי, והכל זה בעצם ג'סטות ותקשורת תומכת וחליפית לפני שיש להם דיבור. אבל לילדים שהם, או לאנשים שהם צריכים אמצעים אחרים, אז באמת יש לנו או את שפת הסימנים שמשתמשים כמובן לקויי שמיעה, אבל לא רק לקויי שמיעה. אנחנו משתמשים גם בטיפולים, הרבה פעמים ילדי דאון משתמשים בשפת סימנים ככלי לתקשורת לפעמים, או בילדים אחרים ככלי לפני מקדם דיבור. היום אנחנו משתמשים בכל מיני סוגים של פלטים קוליים, חלק מאוד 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 בסיסיים של מסר, אבל יש לנו היום גם מחשבי תקשורת, האייפד נכנס מאוד חזק לעניין של תקשורת תומכת וחליפית, אני מקווה שהסרטון יעלה לי, אז אנחנו נראה טיפה, נראה ככה שתי דקות, רק דוגמיות, כי זה לא הנושא שלנו, אני יכולה לדבר עליו שעה, אבל זה לא הנושא. אז יש אייפדים, אייפודים, מחשבי תקשורת, היום הכל מאוד מאוד טכנולוגי ומאוד נכנס, וזה נהדר. ובעצם מה שאנחנו רוצים לעשות זה, באמת לחבר בין יכולת ההבנה של הילד ליכולת ההבעה שלו, כי יש ילדים שהם מבינים הרבה הרבה יותר ממה שהם יכולים להביע, וככה זה מאפשר להם להביע את, את הדברים שלהם. ולא יודעת אם יעלה לי, בוא נראה. עכשיו אנחנו נביא עוד תמונה, בסדר? את מוכנה? אוי, זה לא זה. רגע, נעשה את זה עוד פעם. בוא נראה אם אני אצליח לבד. זה אמרנו שזה לא ייכנס, לא איזה, טוב. בוא נראה איזה, ילד קטן. אתה רוצה שנביא? עוד פעם לא רואים? כשנביא עכשיו מגלשה, טוב. מה? גם מגלשה וגם מנדנתה. טוב, תשב פה. אני מביאה לך מגלשה. גם ארגז חול? כל כך הרבה דברים אתה רוצה? אתה אומר לי? זה האייפד. כן, אבל זה תקוע. כן. זה ילד ממש צעיר, לדעתי הוא פה בין שנתיים וחצי. או פחות. גם מגלשה וגם מנדנדה. יש לו פה בעצם מין סוג של לוח, יש לו לוח תקשורת על האייפד, ובעצם הוא משחק, מבקש מה רוצה. כל כך הרבה דברים אתה רוצה? אתה אומר לי שאתה רוצה. היא גם מלמדת אותו פה. מגלשה, הנה מגלשה. ואתה רוצה גם ארגז חול, הנה ארגז חול. ואתה רוצה גם... נדנדה, בוא נראה איפה הנדנדה. נדנדה. בוא נחפש אותה. נדנדה. בוא נחפש את הנדנדה. הנה, מצאתי. הנה, נדנדה. טוב, הבנו את הרעיון. אתה לא רוצה את הנדנדה? הוא עכשיו קצת בלימוד, אבל... אתה רוצה נדנדה אחרת. אתה רוצה נדנדה אחרת. אז הנה, בוא נביא לך נדנדה אחרת. טוב, אוקיי, בוא נסגור את זה. רגע. אסקייפ? לא. נו, לא הבנתי את זה כל הזמן. בסדר. לא, אני נראה לי שאני אעזוב את זה, כי נראה שאני הרבה זמן. איפה? איפה נעלם? אוקיי. זה קצת ברח לי. כן, לא, אני, טוב, נו, אני אלך עם זה. אני, יש כל סרטים, אבל אני לא אראה לכם, הרעיון הוא... אותו רעיון. טוב, התחום האחרון שאנחנו נתייחס אליו, שאנחנו מתייחסות אליו, זה באמת תחום האכילה. אני לא יודעת כמה אנשים יודעים שקלינאיות תקשורת עובדות בתחום של אכילה, אבל אני יודעת... לאו דווקא.
ממש לא. גם. נכון, נכון. האמת היא שאנחנו, לפעמים יש קליניות תקשורת שנכנסות כבר בפגיות. בכל מרפאת הפרעות אכילה יש קליניות תקשורת, יש קליניות תקשורת, יש בדרך כלל קליניות תקשורת, מרפאה בעיסוק, פסיכולוגית, רופא כמובן. אבל באמת, נכנסים מגיל מאוד מאוד צעיר. למה אנחנו? יש לכם, לא, ריפוי בעיסוק נראה לי יותר מתאים. הם לא, קודם כל בלימודים שלנו, אנחנו לומדים אנטומיה של ראש צוואר, וכל את מערכת הבליעה וכולי, זה חלק מהלימודים שלנו. זאת אומרת, זה חלק מהעבודה, גם בפרקטיקום אנחנו אמורים, כן, תלוי בבית ספר וכמה זה, אמורים להתנסות בעניין של אכילה. כמובן שרוב זה עניין של התמחות, יש, זה אחר כך כל אחד מוצא לעצמו את הנישה, רוב אני לא, אין הרבה קליניות שמתעסקות באכילה ובהפרעות אכילה. כמובן, מי שעובד עם ילדים, אני למשל מתעסקת בזה הרבה בגלל שאני עובדת עם ילדים עם נכויות מורכבות, אז תמיד יש שם את העניין הזה, ברמות שונות, ולפעמים, לפעמים זה גמילה מגסטרו, אבל לפעמים זה סתם עניין של, באמת, קצת עניין של הרגלי אכילה, ולפעמים זה עניין של באמת עבודה תפקודית על האכילה, או מעבר למרקמים שונים, אבל תכף ניכנס. אבל עקרונית נכנסים כבר מהפגיה, אם יש צורך. אז באמת, הדברים שמשפיעים על האכילה, יש לזה כמובן הגורם המוטורי, שכמובן יש לי עניין של שליטת ראש וצוואר, ילדים שהם לא ישובים נכון, הם לא יאכלו נכון. העניין של התחושתי, יש ילדים עם בעיות תחושה מאוד קשות באזור הפה, באמת הרבה פעמים גם פגים דווקא, בגלל כל העניין של הצנרת וכל הפרוצדורות שהם עוברים. אחר כך אנחנו רואים עם זה קשיים בתחום של המעבר למרקמים שונים, לכלים שונים, יש קשיים בעניין הזה. וכמובן יש את העניין של הגורם הרגשי, של כמה, גם את זה אנחנו רואים, במיוחד אצל ילדים שיש להם עבר רפואי קשה, העניין של האכילה תופס אחר כך מקום מאוד מאוד חשוב אצל ההורים, בעניין של תזונה, שצריכים להעלות את התזונה, וזה הרבה פעמים גורם איזשהו, אנחנו רואים הורים שעושים אחר כך פורס פידינג, ממש מאכילים בכוח, וממש מפתמים בצורה שהיא לא, בגלל הלחץ על התזונה, כי אומרים להם שהם חייב לעלות במשקל, והוא חייב לעלות במשקל, ושזה חשוב נורא, אבל אחר כך זה יוצר איזשהו, איזשהם הפרעות אכילה לפעמים מאוד מאוד קשות, שקשה לפתור אותם. ואנחנו, וזה גם הרבה פעמים מצטרפים גם אנשים של טיפול רגשי. אז באמת, גורמים לבעיות אכילה, אנחנו, את הגורם של הפרעות בקשר של הורי ילד, גם לפעמים ההורים עצמם, זה מהורים שיש להם הפרעות אישיות או הפרעות אחרות. ילדים עם פגעות, כמובן, אמרנו, בגלל כל העבר הרפואי הקשה, והילדים עם שיתוק מוחין ובעיות נאורולוגיות אחרות או מבניות שגורמות לבעיות אכילה, כשכל החלק המוטורי של הפה הוא מאוד מאוד לקוי, אז אנחנו רואים את זה גם באכילה. יעילה, אכילה מאוד לא יעילה, הרבה אוכל בורח החוצה, חוסר יכולת להתמודד עם מרקמים מסוימים. זה אנחנו רואים הרבה. ילדים עם אוטיזם יש להם בעיות אכילה אחרות. בעיות אכילה יותר על רקע של תחושה ועל רקע של בררנות, לאו דווקא עניין של מוטוריקה, של קשיים מוטוריים או נוירולוגיים. יש הילדים האלה שאוכלים רק משהו חלק בצבע חום, או משהו עגול קטן לבן, או דברים כאלה, ואז אנחנו נכנסים לא בתור, זה לא בעיות אכילה ובליעה באמת בפונקציה שלהם, אבל זה משהו תפקודי שהוא לא תקין, ואז אנחנו נכנסות בעצם יחד עם מרפאות בעיסוק. עניין של היפוטוניה בשרירי צוואר, ילדים שיש להם ריפלוקס, שכל הזמן הם עם ריפלוקס, וזה יוצר להם תחושה מאוד לא נעימה, אז יש ממש סרבנות לאכילה הרבה פעמים, או בעיות אכילה. ילדים שיש להם בעיות במערכת הנשימה, הם לא פנו, הם פשוט לא נושמים, אז הם גם לא אוכלים. ילדים שהם בכלל מורכבים רפואית, ויש ילדים שמקבלים תרופות, למשל נגד פרקוסים, או דברים כאלה שהם לפעמים או מדכאות תיאבון, או משנות טעם. יש תרופות שהן לפעמים גורמות לשינוי טעם, ואז יש גם לפעמים בעיות באכילה. שבאמת מה שאנחנו רואים בעיקר זה או ילדים שהם סרבני אכילה, שבדרך כלל זה ילדים ש... מה שאני נתקלתי, ילדים שמסרבני אכילה, זה ילדים שבדרך כלל היה איזה באמת עניין של האכלה בכוח, בגלל בעיות רפואיות מורכבות בהתחלה, והורים מאוד היו לחוצים על העניין, ואחר כך נהיה מזה, בדרך כלל זה אני מדברת על ילדים קטנים, לא על אנורקסיה ודברים כאלה. יש בעיות אכילה אחרות, זה שבאמת האכלה מתמשכת המון זמן, אפשר להאכיל ילד שעה. ילד, אמא יושבת עם ילד שעה, שעה וחצי, לפעמים שעתיים, ובעצם כל היום מסתובב סביב האוכל שלו, וכל הזמן, והוא אוכל לאט נורא,
זה בעיה אחרת. קושי באמת לעבור למרקמים שונים, נגיד מהנקה לתחון, מתחון למשהו שדורש לעיסה, או מכלים. או רק כן, מהנקה לבקבוק, או מבקבוק לכפית, או מאוד קשה, כמובן חוסר עלייה במשקל, שזה תחום יותר רפואי. וילדים שבאמת, שהקושי הוא על רקע קושי בבליעה, ממש. לא רק על רקע של משהו תחושתי או מוטורי, אלא באמת חיצוני, אלא קשיי בליעה. וכשאנחנו מטפלות באמת בהפרעות בליעה ואכילה, אנחנו כמובן לא עושות את זה לבד, זה לא משהו שאנחנו יכולות לקחת עליו אחריות לבד. דבר ראשון זה כמובן עניין של בירור רפואי. כשיש לנו ילד שאנחנו רואות בעיות אכילה, קודם כל זה עניין של הבירור הרפואי, קודם כל לראות באמת ילדים שאנחנו יודעים או אם יש להם ריפלוקס, או רגישויות למזון, ואם יש סכנה של אם בכלל ילד מותר לו לאכול דרך הפה. אנחנו כשעובדים עם ילדים מאוד מאוד מורכבים, אנחנו הרבה פעמים ברואים, אנחנו שומעים באכילה שלו שמשהו נשמע לי משתנק, הוא משתעל הרבה, אנחנו הרבה מפנים לבדיקות בליעה, כמו וידאו פלורוסקופי, שזה הבדיקה היותר נפוצה שעושים, והיום קלינאיות תקשורת משתתפות בבדיקות האלה. בדרך כלל עושה את זה או אפוזן גרון וקלינאית, או רנטגנולוג וקלינאית, ועושים ביחד את הבדיקה, ואז יש המלצות לגבי אם מותר לאכול דרך הפה או לא, ואם דרך הפה אז באיזה מרקמים, לפעמים אסור נוזלי, מותר רק מוסמך. זה בדיקה, יש גם בדיקה שנקראת פיס, שזה בדיקה של החדרה של סיב אופטי, זה עושים בעיקר למבוגרים, האמת היא, אבל היום עושים את זה גם לפגים, כי אי אפשר להכניס אותם כל כך בווידאו פלורוסקופי יש כזה, זה מין מכשיר כזה, וצריך לשבת על כיסא מסוים, ועם הפגים זה לפעמים מאוד קשה, והם גם פחות מתלוננים, אז עשינו את הבדיקה עם הסיב אופטי, שהיא קצת פחות נעימה, אבל זה הבדיקות שעושים. וכשאנחנו מטפלים, אחרי שאנחנו בודקים באמת את העניין הרפואי ושוללים שמותר לילד לאכול ואין סכנה של אספירציות והוא לא יקבל מזה, לא יחנק ולא יקבל דלקות ריאה, אז באמת אנחנו משתמשים, אנחנו משנים או את הסביבה הפיזית, באמת העניין של הכלים והעניין של ההושבה מאוד מאוד חשוב. אני לא מתחילה לעבוד על אכילה לפני שאני עובדת עם הפיזיותרפיסטית על איזה כיסא הוא יושב. כי אם ילד יושב במנח שהוא לא נכון, נורא נורא קשה לאכול, לא שחוב מדי, לא יושב ממש שזה יהיה מסודר. אנחנו לפעמים עושות תרגילים, מה שנקרא אורומוטור תרפי, שזה תרגילים למנגנון של הפה, כל מיני תחושה, אם אנחנו רואים שזה עניין של תחושה, או כל מיני תרגילים של עיסה, לפעמים בנפרד, לפעמים עם אוכל, תלוי. איך אנחנו מציגים את המזון, איזה מרקם, מתי, איזה גודל של בולוס, כל הדברים האלה, באיזה מקום בפה. וכמובן, זה דורש שיתוף פעולה, אכילה זה לא, קלינאית תקשורת לא עובדת לבד, היא חייבת לעבוד בצוות. זה משהו שאנחנו שותפות בו, בצוות רב מקצועי, ואולי אנחנו לוקחות אחריות על זה, אבל אנחנו תמיד בייעוץ, זאת אומרת, אצלנו בדרך כלל, אתה רוצה לשאול משהו? יש אשפוז, יש באסף הרופא, יש גם בשניידר לדעתי, יש בתל השומר. לגבי הסל אני לא יודעת, זה כבר לא אני. היתרון במרכזים האלה, שקודם כל זה באמת, זה צוות רב, זה רב מקצועי. בדרך כלל זה אפילו באשפוז יום, או יש כאלה שמאשפזים את הילד, אני יודעת שהילד שהיה מאושפז לכמה ימים, ואז באמת עושים הסתכלות של, יש שם מרפאה בעיסוק, קלינאית תקשורת, בדרך כלל, עובדת סוציאלית, פסיכולוגית, ובאמת בודקים את כל האספקטים, ועושים את כל הבדיקות, ובודקים, ובאמת יש הסתכלות שהיא רב מקצועית, ולא שאתה הולך פה לזה, ושם להוא, ופה לדיאטנית, וכמובן, את הדיאטנית שכחתי פה, שהיא גם חשובה, אבל מה? תזונאית, תזונאית, טוב. חלק מהמרפאות האלה, המטרה היא לגמול מגסטרוסטומים. נכון, בגלל זה הם באשפוז של תקופה. גמילה מגסטרוסטומים וזה, זה דבר קשה. זאת אומרת, זה לא ילדים הפרעות אכילה רגילות, זה ילדים ש... אבל עושים את זה. עושים, כן, בטח שעושים. כן, כן, עושים את זה במרפאות האכילה השונות. אוקיי, אז עכשיו הגענו... אני רואה שאני בעיכוב, אני יזוז. עכשיו אנחנו קצת נעבור מה אנחנו מצפים בכל גיל ככה, אתם לא צריכים לזכור הכל, אבל אני ניסיתי לעשות בכל גיל ככה כמה highlights כאלה שאותם
שזה מהדברים הכי חשובים, נגיד, אנחנו מסתכלים על ילוד בין עד גיל 3 חודשים, זה כאילו אנחנו אומרים, מה, תקשורת, מה, תינוקי הוא לא שום דבר, אבל בעצם, קודם כל, בתחום של האכילה, אנחנו כמובן מצפים לאכילה יעילה, או ביניקה, או מבקבוק, לא משנה, האכילה צריכה להיות בקצב טוב, בקצב טוב ובלי בעיות. אנחנו כן כבר מצפים לילד בסביבות גיל 3 חודשים, אפילו קודם, כבר בגיל חודש, עניין של קשר עין, עם המטפל שלו כבר בגיל 6 שבועות, אנחנו מצפים ל6-8 שבועות למשהו שנקרא חיוך חברתי, זאת אומרת, לא רק שהוא מחייך לעצמו כשנחמד לו, אלא כשהוא כן מחייך מכוון למטפל מבוגר, אם זה אמא שלו או אבא שלו, ילד שיהיה כבר יותר, שיתעניין יותר באנשים מאשר בחפצים, זאת אומרת שאם הוא משחק במשהו אבל אמא שלו מגיעה, אז הוא כן יתעניין בה יותר מאשר הוא מתעניין בחפצים שמסביבו, כבר יש קוליות, הוא כבר, אם אני אגיב אליו בטון כועס, אז הוא יראה הבדל לעומת אם אני עושה אליו חיוך, כבר יש שם, כבר בגיל 3 חודשים יש כבר קולות יותר מגוונים, זה לא רק הקולות הגרגוריים הראשוניים האלה. אז באמת כשמגיע, אוי, רגע, עשיתי לא טוב, יופי. אז באמת כשמגיע תינוק בן 3 חודשים, אני אומרת, בתור רופא ילדים, הדבר הכי חשוב שאולי אתם יכולים, אתם לא תזכרו את הכל, אבל עניין של קשר עין, אני אומרת שזה דבר נורא הכי בסיסי, ילד בן 3 חודשים צריך ליצור קשר עין טוב, להגיב כשמישהו מדבר אליו, לא להתעלם מזה, לחייך חיוך חברתי, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו הולכים קצת הלאה עד גיל 0.5 שנה, אז באמת ילד בן 0.5 שנה, באמת הוא מראה תגובתיות לקשר אנושי, הוא מכיר כבר את המגיב אחרת לבני משפחה שלו לעומת אנשים זרים, זה כבר לא תוך חיוך לכולם, כבר יכולים אפילו לפי הבכי שלו, לפי התגובות שלו להבין מה יש לו, זאת אומרת יש לו לא אותו בכי לכל דבר, כמו שתינוק בהתחלה שהוא נולד, הוא בוכה כשיש לו קקי, הוא בוכה כשהוא רעב, הוא בוכה כשהוא צמא, הוא בוכה והכל נשמע בערך אותו דבר ואתה לא יודע מה יש לו, בגיל הזה כבר יש, אתה יכול להבחין בין קוליות שונה למצבים שונים, כמובן קשר עין רציף, כבר יש חיקוי, הילד מנסה לחכות את הסביבה שלו בכל מיני דברים, גם בתנועות, גם בקולות, עושים לו פה-פה-פה, אז הוא יעשה פה-פה-פה. בתחום של השפה הוא כבר מזהה את השם, ילד בן 0.5 שנה צריך לזהות את השם שלו, קוראים לו, הוא צריך לסובב את הראש, להבין שזה השם שלו. הוא כבר עושה דו-שיח קולי, אנחנו מחכים אפילו לפני 0.5 שנה, שאנחנו מדברים הוא עונה, אנחנו מדברים הוא עונה, זה יש איזשהו דו-שיח, הוא לא רק ממלמל לעצמו, והוא משמיע הרבה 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 מלמול, הרבה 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 קוליות, ובאמת אנחנו רואים שתינוקות, יש מחקרים שתינוקות למשפחות לקויות שמיעה, שהם ילדים שהם לקויי שמיעה, בסביבות גיל 0.5 שנה לפעמים מפסיקים למלמל. כי עד אז זה היה לפעמים משהו יותר רפלקסיבי, יותר תחושתי ופנימי. וברגע שהם מפסיקים לקבל פידבק מהסביבה, בגיל 0.5 שנה הרבה פעמים, המלמול שלהם מאוד מאוד מופחת ויורד. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה לתשומת לב, העניין של המלמול. כמה המלמול מגוון ושהוא לא משתנה לרעה. אז באמת כשמגיע ילד בנסבות 0.5 שנה חשוב מאוד, שוב, הקשר עין, זה משהו שאני אדגיש אותו עוד פעם, הקשר עין, התקשורת הראשונית מאוד מאוד חשובה, שיש איזשהו דו שיח קולי, שיש הרבה מלמול ובאמת ניסיונות לחיקוי של זה, ובוא נראה אם הסרט הזה יעלה לי. שאני... כן, איך יוצאים מפה עכשיו עוד פעם? הנה, הנה, אולי נלמד לבד. אסקייפ. לא. עשיתי שמאלה. אני לא אלמד את זה אף פעם. בבית הכל עלה לי מהמצגת, אני חייבת להגיד לכם. זה היה נורא יפה. הסרטים הם על הדיסקונק, אולי תקטיני את זה, ואז אני אמצא את הסרטים שלי. על הדיסקונק, תקטיני אותו, הנה. זאתי, כן. אבל זה עוד פעם לא... צוות רב מקצועי, כן. למה זה כל הזמן עושה את הדברות? אני כבר רואה שאני מסננת חצי מהסרטים שלי. התינוקת הזאת. אה, יפה.
מה הוא מפעיל? משהו מפעיל. זה באסה? או, הנה, יופי. טוב. סתם, אני מראה לכם... או לא? או... הנה. אויש, בסה. לא, לא, לא רואים, רק שומעים. טוב, נו. טוב, נו, קסום נוותר. חבל. Open with video media player. לא. לא, צריך קוויק טיים בשביל זה. כן? טוב, אז אני אספר לכם מה יש שם. הנה, הנה, רואים אותה, יופי. רגע, אני אגדיל אותה. זה כבר הסוף נראה לי. זה תינוקת בת אפילו לא חצי שנה, ותראו איזה חיקוי. אמא שלה רוצה להגיד, והיא מחכה אותה. חצי שנה. לא, היא חצי שנה. אני אומרת, זה תראו איזה, גם תקשורת וגם חיקוי, כמה הסביבה, טוב. חצי מהסרט, לא נורא. הבנתם את הרעיון? איפה אני? נו, זה כל פעם חוזר לי לאותו מקום. וילד בן שנה, אנחנו מצפים להרבה הרבה הרבה מלמול, ולקראת סוף התקופה אנחנו מצפים כבר לקצת מילים משמעותיות. זה לא חייב מילה כמו, להיות מילה כמו, כמו שאנחנו אומרים אותה, אבל צריך להיות משהו קבוע. אם הוא אומר עם לאוכל, מבחינתי זה מילה. אם הוא אומר בו לבקבוק, זה מילה. אם הוא אומר ננה לסבתא, לא משנה, זה מילה. אבל אם זה קבוע, זו מילה, ובאמת ילדים כבר לקראת גיל שנה, אנחנו כן מצפים שיהיה להם כבר איזה כמה מילים ככה קבועות, קצת קולות של חיות, קצת דברים. ואני כבר מפחדת לנסות להראות את הסרט הזה, אני לא יודעת... נצא עוד פעם לגמרי, אני אקטין אותו. כן. אולי אני אצליח לבד. הוא לא ירד שם. עוד פעם לא? מה, אסקייפ? לא, אני מאחבר, אתה עובד לפה. ו? עובד לפה. קודם כל תחבי את ה... לא יודעת למה זה... עכשיו? זה, ההורים שלה היו קצת אמיצים, כי נראית לי שהיא אפילו עוד לא בת שנה, היא בקושי לא יושבת אפילו. אבל אתם יכולים לראות את העניין של המרקמים, של העצמאות, של ה... טוב, זה מהיוטיוב, הם מאוד עצמאים, הם מאוד אמיצים, אני לא יודעת אם אני הייתי נותנת לילדה כל כך קטנה, אבל... תקשורת נהדרת עם ההורים שלה, תוך כדי. וזה באמת ילד תקין שאין לו בעיות אכילה, והוא עצמאי, והוא מתנסה בהמון המון דברים. אוקיי. טוב, נראה לי שאני מוצא את זה. מה, לא עשיתי טוב? אני כל פעם עושה אותו דבר, נו. אמרתי לך שישאר פה, יש לי בעיות, אני מאותגרת טכנולוגית. מה עכשיו? את המצגת שלי, יאללה, נראה לי אני אוותר על הסוד. פה? יופי, אוקיי. טוב.
אוקיי. אז כשאנחנו, כשבאים אליכם ילדים בני לקראת גיל שנה, אז באמת בתחום של האכילה, אם יש איזשהו קושי לעבור למרקמים שהם קצת יותר מוצקים, זה משהו שצריך לעורר אולי איזשהו שאלה או התייחסות. אנחנו כן רוצים לראות שיש רצון להיות עם אנשים, מצד שני כבר פחד מזרים שלא הולכים לכל אחד. זה כבר ילדים בגיל 8 חודשים, בסביבות גיל 8 חודשים, צריכים להראות שיש להם פחד מאנשים זרים, זאת אומרת שהם מזהים את המשפחה שלהם לעומת סביבה לא מוכרת. ילד צריך כבר להכיר את השם שלו, את בני המשפחה שלו, ובאמת אמרנו למלמל, מלמול מגוון ומילים. ואם הנקודה הכי משמעותית מבחינתי, שחוץ מהדברים האלה, אם יש איזשהו הפחתה במלמול, או ילד שמפסיק למלמל, יש איזשהו שינוי בעניין הזה, זה דורש איזשהו בירור, צריך לבדוק למה זה קורה. עכשיו ילדים לקראת גיל שנה וחצי כבר, באמת אנחנו רואים ילדים כבר מאוד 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 תקשורתיים, יש כבר עניין של דו-שיח, ראינו את התאומים האלה המדהימים, ילדים שיכולים כבר לבקש עזרה, גם מראים באמת, מבינים את המקום שלהם בסביבה, הם פונים למטפלים שלהם כשיש אנשים זרים בסביבה, משתמשים בג'סטות, כל מיני, משתמשים במילים, כבר מתחילים לשחק משחק שהוא משמעותי, כמו להסיע אוטו ולהכיל את הבובה ו... לעשות כאילו עם מסתרקים והלו בטלפון, כבר יש משהו יותר משמעותי במשחק שלהם. ילד בן שנה וחצי כבר מתייחס לתמונות, יכול לשבת עם ספרים ככה פשוטים ולהסתייחס ולהבין מה הוא רואה שם. באמת לקראת גיל שנה וחצי, אני אמרתי פה, יש כבר אמורות להיות כבר מספר מילים, אפילו אני אמרתי פה 15, יש ילדים שיש להם כבר הרבה יותר, זה בכלל הטווח בגילאים הצעירים האלה הוא ענק. זאת אומרת, יש ילדים בגיל שנה וחצי שיגידו אולי שתי מילים, ויש ילדים בגיל שנה וחצי שכבר ידברו במשפטים קצרים, וזה שניהם בסדר. זאת אומרת, הטווח בגילאים האלה הוא נורא גדול. מה שצריך לראות זה באמת העניין שיש התקדמות. זאת אומרת, שזה לא עומד במקום, או שזה לא בכלל לא זז. ומה אנחנו אחר כך נראה באמת איפה הנקודות האדומות, כאילו מאיפה זה באמת משמעותי ששם צריך להתייחס, שזה נשמע לא טוב. אבל באמת הטווח הוא יכול להיות מאוד גדול. גם בגיל שנתיים יש ילדים שהם מדברים כבר ברמה של, אני לא יודעת, יכולים לספר חוויה שלמה, הלכתי לסבתא וראיתי כלב ברחוב, ויש ילדים שעדיין הם במבעים דו-מיליים. אז באמת ילד בן שנה וחצי, אנחנו כמובן רוצים לראות משחק משותף, רוצים לראות שיש כבר מספר מילים משמעותיות, אבל בלא אחת, שתיים, אלא קצת יותר, ושהוא מבין שיש הבנה של הוראות פשוטות, שהוא מזהה חלקי גוף כמו איפה ראש, איפה בטן, איפה ידיים, קצת יש הבנה יותר גבוהה של שפה. ילד לקראת גיל שנתיים, הוא כבר צריך לדעת, הוא יכול להביע את הרצונות שלו בצורה ברורה. הוא מבין כבר עשרות מילים, הוא מבין הוראות פשוטות, הוא יכול להקשיב לסיפורים כבר, חמישה בלונים, תירס חם, כבר ברמה הזאת, יכול להתייחס לתמונות שיש שם, כבר יש לו, אמורות להיות לו הרבה מילים כבר, מתחיל כבר עם משפטים קצרים. ועדיין למרות ש... ואנחנו עדיין מובנות הדיבור היא מונמכת, זאת אומרת, הוא ילד צעיר, יכול שהוא מדבר במשפטים, אבל עדיין אנחנו צריכים לזכור שיכול להיות שיהיו לו הרבה הרבה שיבושים והרבה השמטות, וזה בסדר. יכול להיות שרק האבא ואמא שלו יבינו אותו בגיל שנתיים, והמטפלת והדודים ואנשים זרים יהיה להם יותר קשה, ובגיל שנתיים זה בסדר גמור. ובאמת המשחק גם כבר נהיה משחק יותר מובנה, יש משחקי בנייה, ואולי תהיה לכם מרפא בעיסוק פה, אז תדבר איתכם יותר על משחק. שאני לא שמתי את זה בתחומי העבודה שלנו, למרות שאנחנו עושות הכל דרך משחק, אבל זה משהו שאנחנו עושות כל הזמן. אז באמת, כן. לא. מנסים להגיד, כאילו להסביר להם שהילד בסדר וזה מה... תלוי, יש דברים שהם... כשיש חשש, כשלא ברור, אתם לא צריכים כאילו לגמרי להיות, אתם לא קלינאי תקשורת, אבל אני אומרת, אם יש ילד כבר מדבר במשפטים קצרים בגיל שנתיים ועדיין יש לו שיבושים, זה בסדר. בשנה וחצי, עקרונית, לפי הנורמות, ילד בגיל של 18 חודש צריך כבר לעשות צירופים של שתי מילים. זה הנורמות. מה? גיל שנה וחצי צריך לעשות צירופים כמו אבא בוא, אמא די, זה לפי הנורמות. יכול, אבל צריך.
אבל אני אומרת שוב, הטווח הוא די גדול, אבל אם ילד בגיל שנתיים מגיע ועדיין אין לו שום צירוף, הוא מדבר במילים בודדות ובמלמול, זה מבחינתי דורש איזשהו הסתכלות, למה בגיל שנתיים הוא עדיין לא מצרף שום משפט. אז מה שכתבתי פה באמת, ילד בגיל שנתיים שאין לו שום צירוף של משפט, מבחינתי זה משהו שדורש ברור. שנתיים, כן. יש ילדים בגיל שנתיים שמדברים כבר מדהים, אבל אני אומרת, הטווח הוא גדול, ולכן מבחינתי קו אדום זה שילד בגיל שנתיים אין לו שום צירוף, הוא משתמש רק בכמה מילים בודדות, או מבחינתי זה משהו שדורש ברור, וצריך לבדוק את זה. מילים בודדות, זה הרבה מילים, הוא מבין הכל, ויש לו את השפה שלו וכל זה, אבל צירופים באמת אין. מה זה השפה שלו? ג'יבריש, בגיל שנתיים. שאלה, מה לעשות? לשלוח אותם לפני תקשורת? ובאיזה גיל? שוב, אני אומרת, ילד שבגיל שנתיים, אם יש לו המון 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 מילים, ויש לו מעט צירופים, הייתי מחכה טיפה, אבל לא הרבה, כי כמו שאנחנו יודעים, התורים, אני אומרת, עדיף אחר כך לבטל את התור, מה שאחר כך לחכות עוד חצי שנה שמישהו יראה אותו. רק צירופים מאוד ראשונים. זה נורא גבולי. זה נורא, אני הייתי נכנסת לאיזשהו מעקב. היום הגישה היא התערבות מוקדמת. לא, כשלא צריך אז לא צריך. אנחנו גם נראה מקרים שלא צריך, אבל נכון. עד אז כבר תורה. לא, השאלה שלי זאת, כי היה פעם עשורה עד גיל 3. לא, זה כבר פאק טוק פה. כבר מזמן לא ככה. אני מקווה שזה כבר מזמן לא ככה. כן. נכון. זה נכון שהטווח הוא גדול, וגם פה יכול להיות שילד שבגיל שנתיים וחצי יגיד צירופים, ופתאום הוא יעשה איזו קפיצה ותהיה איזו התפרצות. אבל אנחנו לא יודעים. נכון. או שאמא אומרת, תשמעי, אצלי כולם מתחילים לדבר נורא מאוחר, ואני בכלל לא מודאגת, אצלי כולם עד גיל 3 לא מדברים בכלל. יכול להיות שהיא צודקת ויכול להיות שלא. אני כשלעצמי, אני הייתי מתחילה, כן, הייתי מתחילה לגלגל, כי התורים הם כל כך ארוכים, ואם נגיד אחר כך בגיל, הוא יהיה כמעט בשלוש, בן 3, ואף אחד לא יבין אותו, ואז הוא יתחיל לעשות את התהליך, הוא יכול להגיע כמעט לגיל 4 עד שהוא ייכנס לטיפול. זאת אומרת, אם אנחנו מכירים את המערכת, אני לא... אולי במכבי זה לא ככה, אבל... מה לגבי הביליגואלים? זהו, האמת היא שלא התייחסתי לזה פה, על דו-לשוניות. זה השאלה אם יכול להסביר איך הוא כזה. לא, ילדים דו-לשוניים, עקרונית ילדים דו-לשוניים, ילדים שאין להם בעיות, אז אין להם בעיות. הם יכולים להיות חשופים גם לשתיים וגם לשלוש שפות, והם יפתחו שפה. זה נכון שאולי יהיה להם אחר כך עניין של קצת דקדוק עד גיל מסוים, ואחר כך לקראת גיל 6 או משהו, זה הכל מתאזן. אז יהיה להם בעיות של אולי של דקדוק, זה כל מיני דברים שהם קטנים יחסית, אבל לא, בגיל הזה צריך להיות... אז הוא יבחר לעצמו אולי את השפה שבה הוא יותר יתבטא, בדרך כלל זה השפה שהוא יהיה בגן, אבל... פעם היו נגיד המלצות לילדים עם בעיות שפה, אפילו לילדים עם בעיות שפה, היום אין המלצה נגיד לעבור לשפה אחת. מה שפעם כן היה. אמרו נגיד אם בבית מדברים אנגלית ועברית, הוא ילד עם בעיות שפה, נורא נורא קשה לו, הוא לא יכול להתמודד עם שתי המערכות האלה של השפה, תעברו לשפה אחת. היום כבר לא אומרים את זה, בגלל ששפה זה לא רק שפה, יש לזה גם עניין רגשי ומשפחתי, ועם ילד בבית שלו מדברים, כל המשפחה שסבתא שלו מדברת אנגלית או יידיש, או לא משנה איפה אתה גר, אז זה אי אפשר לבטל את זה. וכן, אבל כן משתדלים שנגיד אם יש שני הורים, אז שאחד ידבר בשפה הזאת ואחד ידבר בשפה הזאת. לא לערבב את שתי השפות באותו משפט. כי אז זה באמת קשה. אבל ילד שהוא תקין, לא אמור להיות שום קושי גם אם זה כמה שפות.
מה, אז איפה היינו? אוקיי. אני קצת קפצתי עכשיו לילד בן 3, לגיל 3, שזה באמת גיל של גן כבר, ילדים נכנסים כבר לגני עירייה, ו... אז באמת ילד בן 3 באמת צריך להיות ילד מאוד תקשורתי, כמובן, כל אחד עם האופי שלו, יש יותר בישנים, פחות בישנים, אבל ילד שיכול להגיב, מגיב לחברים שלו, מתייחס אליהם מילולית, לגננת, למשפחה, יש כבר משפטים די ארוכים, אפילו מחוברים, הוא יכול לספר חוויות, הוא יכול לשחזר סיפורים קצרים שהוא שמע, יש לו כבר אוצר מילים מאוד מאוד גדול, מבין חוקי משחק, באמת אפשר ברמה כבר גבוהה. מה שחשוב אצל ילדים, מבחינת הדיבור אני מדברת, המובנות, ילדים שלוש מותר שיהיה להם עוד, יש לו עוד שיבושים שמותר שיהיו להם, מותר שהסין והשין לא יהיו בסדר, מותר להם לא להגיד רש, מותר לא להגיד למד, יש עוד הרבה דברים שמותר, התפתחותית, אבל ילד, עקרונית ילד בן 3, צריך להיות מובן גם לאנשים שהם לא האבא, גם לאנשים זרים. זאת אומרת, זה מדד גם כן, מדד לאיזשהו התחלה של מחשבה אם צריך טיפול או לא. למרות השיבושים, ילד בן 3 צריך להיות מובן לסביבה, גם לאנשים זרים. מי את מרפא בעיסוק? מי מרפא? אני, עקרונית, הכרה של צבעים, אני לא כל כך מתעסקת בזה, אני חייבת להגיד לכם, בתחום של, אני, זה לא כל כך מעניין אותי, תגידי. אוקיי. אבל יש באמת, על כשונות נורא גדולה, אנחנו רואים את זה, ויש באמת להתייחס בעצם לזיהוי, להתאמה ולשיום. זאת אומרת, יש את הרצף הזה שאנחנו בעצם רואים בכלל עם זה וזה אותו דבר, אחר כך אם אני אומרת איפה האדום, ואחר כך לשיים. אחר כך זה השלב של הבאמת שיום. השלב של השיום, לפעמים אצל ילדים בעיות שפה, שיש להם גם בעיות שליפה, אז הוא יכול להיות קשה. זאת אומרת, זה אדום, אבל הם לא יזכרו באותו רגע איך קוראים לזה, אז הם יגידו או שהם יגידו, זה כמו, זה כמו, זה כמו עגבניה, או משהו כזה, שזה נחמד. אבל... רואים הרבה ילדים בגיל 3, שפתאים משיימים. כן. אפילו קודם, נציבי היסוד הבאמת שלנו. כן. כן, התאמה יש בגיל נורא מוקדם. אני בתור קלינאית תקשורת, נת שש, אני לא כל כך מתעסקת בעניין של צבעים ושיום צבעים, אני מכניסה את זה תוך כדי העבודה שלי, אבל זה לא משהו שאני מתמקדת עליו, אז אני... מצד שני, זה באמת צבעים שזה לא נורא מופשט. נכון. כי יש איזה, כן, נכון, משום מה. כי זה משהו נורא ש... יש הרבה משחקים שהם מתייחסים לצבעים וכל מיני אנטומות. אבל אני בתור קלינאית תקשורת, אני לא עובדת על צבעים, אלא אם כן אני עושה את זה תוך כדי, כשאנחנו עובדים על אסטרטגיות לשליפה או דברים כאלה, אז אנחנו מתייחסים, אבל אני לא עובדת על צבעים, כאילו, זה לא... אז בגיל 3 באמת, אם בא ילד, צריך לראות שהוא מובן לסביבה, ושיש לו כבר משפטים, והוא יכול לאבד את עצמו בצורה טובה, וזה מבחינת חיים. עכשיו, מה שחשבתי זה, הכנתי כמה תיאורי מקרה כאלה, שאנחנו ננסה לראות מה נראה לכם ואיך, אוקיי. אז זה תיאור מקרה. הכל זה מבוסס על מקרים אמיתיים. אוקיי. אז יש פה תינוק בין 10 חודשים, הריון ולידה תקינים, ילד בריא בדרך כלל, חוץ מדברים כאלה של ילדות, ילד בכור, ההורים שלו מאוד צעירים. התפתחות המוטורית שלו תקינה, עושה מה שצריך, וההורים אומרים שמשהו נראה להם מוזר, הוא ילד מאוד שקט, הוא לא בוכה הרבה, הוא מתעסק הרבה זמן בצעצועים שלו, אבל הוא לא מחייך אליהם כמעט, הוא ממלמל, אבל משהו נורא נורא חזרתי כזה, לא מגוון, הוא מאוד קשה לו עכשיו, הם רצו להעביר אותו לאכילה מכפית, אפשר, הוא לא, הוא מתנגד מאוד, המטפלת אומרת שהוא ילד מאוד נוח, הוא לא מפריע לה, הוא מאוד שקט. מה? עם נקת הבית, מבשלת, הכל בסדר. מה נראה לכם? יש... מה הייתם חושבים פה? זה לא תקין. זה לא תקין. הריון ולידת תקינים. מה שלא תקין זה מה שדיברנו... יפה, יפה. בדיוק. אז באמת, החשש שלי שאני שומעת כזה דבר, דבר ראשון,
לי בתור קלינאי תקשורת, אני חושבת משהו שקשור לבעיית תקשורת. אבל קודם כל, לפני בעיית תקשורת, אני צריכה באמת לשלול דברים אחרים, אז באמת בדיקת שמיעה חובה, בדיקת ראייה. אני כתבתי פה לפי שיקול דעת, אבל עם ילד... לא יותר קשר עין. לא יותר קשר עין, שווה לשלול שיש בעיית ראייה, לפני שנותנים לו הבחנה אחרת. ובמקביל, כמובן, להפנות לצוות מאבחן, רב מקצועי במכון התפתחות הילד, שיבדוק אם אין פה משהו שבאמת הוא בכיוון של, כן, של אוטיזם, של בעיית תקשורת. וכשאנחנו הולכים אחורה עם ילדים שבאמת אפילו הובחנו בגיל מאוחר יחסית, הסימנים היו שם הרבה קודם. זאת אומרת, זה במקרה ילד שקט, לפעמים זה הפוך, זה לפעמים מאוד, ילדים מאוד מאוד לא רגועים, מאוד חסרי שקט, מאוד בכיינים. זאת אומרת, זה יכול להיות בשני הכיוונים. אולי להחליף גם את כן. כן, אבל גם להורים הוא לא מחייך, והוא לא... לרוב זה יכול להיות, לא, לרוב זה ילד, גם אם המטפלת לא משהו, להורים שלו כבר אמור לחייך בגיל 6 שבועות, אז אם בגיל 10 חודשים הוא לא מחייך, זה כבר, זה באמת משהו שמאוד מאוד מאוד דורש... שמה? לא, בדיוק. לא לדחות. זה מה שאני... זה בכלל מה שאני רוצה... זה מה שאני... אם אני... אם נצא מההרצאה הזאת עם זה שלא לחכות יותר מדי, אני... כי אני... כבר היו מקרים שילדים, הורים הלכו ואמרו להם, מה אתם לחוצים? תחזרו אחר כך. והדברים נורא מתעכבים. עכשיו, אם אין בעיות משמעותיות, זה לא נורא, אבל... מקרים כזה, אפילו מקרים אחרים, אני אומרת, התהליכים במדינה הם כל כך ארוכים לכל דבר, שמחכים עוד 3 חודשים, זה יכול לעכב לפעמים בעוד שנה את הטיפול. אז זה חבל. מקרה שני. ברה, שוב, אני לא מתעסקת הרבה בבדיקות שמיעה, אבל ברה עושים, לפי מה שאני יודעת, שני מקרים. או כשהבדיקות ההתנהגותיות לא מספיק ברורות, או קשה להשיג שיתוף פעולה. עושים את זה כשהילדים הכחולים? כן, זה אצל הקטנים. אני אומרת, אצל ילדים יותר גדולים, לפעמים, כמובן אצל ילדים שיש להם עבר של CMV וכאלה, אבל יש ילדים כשהבדיקות ההתנהגותיות לא ברורות, או אי אפשר להוציא מהם תוצאות... משמעותיות, בדרך, לפעמים שולחים לברה. בדיקות התנהגותיות עושים לילדים מגיל מאוד צעיר, בהתחלה זה מובנה על, על סטארט, על תגובות בעלה ועל הפניית ראש, אחר כך זה בגיל הישנה, או, אחר כך זה, כן עושים את זה עם שתי קליניות, אחת בחדר, אחת בחוץ, ונותנים סימנים, צלילים, ורואים לאיפה הילד מפנה, ואחר כך כבר עושים את זה עם מה שנקרא התנאיה. זאת אומרת, ילד, אתה שומע צפצוף, תשים בתוך הקופסה. כן. תגיד לתדים, אתם עושים את זה בדיקות שמיעה. כי שמעתי משהו שהיום אפשר לעשות את זה מאוד מוקדם, כלומר, משהו כמו חצי שנה. עושים, עושים לפי, עושים בדיקות, מה שנקרא פריפילד וסטארטל והפניית ראש. זה לא עם אוזניות, לא שמים להם אוזניות על האוזניים, אלא עושים את זה מה שנקרא בחדר פתוח. בדיוק. יש... ורואים לאיפה הם מפנים ראש, ואז מראים להם משהו, או שעושים באמת תגובת בעלה, והרי תגובת בעלה אמורה להיות, אני שוב, זה לא, אני לא התעסקתי בזה המון שנים כבר, זה לא התחום שלי, אבל תגובת בעלה, לפי דעתי זה ב-80 דיבים, אני לא טועה, או משהו כזה, ואז רואים אם יש או אין. זה בגילאים הצעירים. מקרה שני, ילד בן 2, צעיר מבין 2 אחים, הריון תקין, לידה קשה, ההורים אומרים שהוא מאוד נבון, הוא מבין את כל מה שאומרים אליו, הוא מאוד חסר שקט, התפרצויות זעם, נושך, מרביץ לחברים במעון, גם לבני המשפחה כשמתרגז, הוא ממלמל, אבל אין אף מילה משמעותית, והוא מנסה נורא להסביר את עצמו בתנועות ידיים. בדיקת שמיעה. מה זה? כן? אז זהו. אז באמת, ילד שבגיל 2 אנחנו גם רואים כזה תסכול וגם שאין אף מילה וגם
באמת יש פה איזושהי בעיה בדיבור, ההורים אומרים שהוא מבין מצוין, אז כנראה ההבנה שלו היא טובה, אבל יש בעיה שיותר של הפקה של הדיבור. באמת, קודם כל באמת בדיקת שמיעה, כי זה משהו שאנחנו רוצים לשלול, שזה לא בא לעניין של שמיעה, גם בגלל האיחור השפתי, אבל גם בגלל העניין החוסר שקט והעצבנות, כל הדברים האלה. ובמקביל, ילד כזה, אני הייתי שולחת לטיפול, מנסה כמה שיותר מהר. הקטעים הרגשיים שמתלווים לחוסר יכולת בהבעה הזאת, זה אחר כך מאוד קשה, וגם הוא באמת מאוד מאחר. ילד בן שנתיים שאין לו כמעט אף מילה משמעותית, זה דבר שהוא מאחר. ומניסיון שלנו, הילדים שיש להם בעיה בתכנון הדיבור, שאולי הוא לא יהיה ככה, אבל כרגע הוא נראה כמו ילד שיש לו בעיה בתכנון של הדיבור, הטיפולים הם ארוכים, וזה לוקח המון זמן, והם לפעמים מתקדמים מאוד לאט. וכמה שיותר מוקדם להתחיל יותר טוב. איך את מבינה בין בעיית דיבור לבין דיספרקסיה? דיספרקסיה זה סוג של בעיה בדיבור, אבל היא לא רק נגיד בעיית היגוי של נגיד אין לו רש ואין לו... את יודעת שזה צלילים מסוימים שאותם הוא לא אומר, שזה בסדר, זה גם התפתחותית, זה תקין. דיספרקסיה, האפיון שלה קודם כל שיש המון המון שיבושים ושהם לא עקביים. זאת אומרת, הוא יכול נגיד את המילה כדור פעם אחת להגיד ופעם אחת להגיד אותה עדו. יש משהו נורא נורא לא עקבי, שהשפה היא בעצם לא נכנסת לאוטומציה, זה הבעיה בזה. יש משהו בתכנון, זאת אומרת, בתכנון של הרצף של הצלילים. אין איזשהו, השפה שלנו... מה? כן, אין, זה לא, נגיד, הוא לא תמיד יגיד, זה נגיד, ילד שלומד מילה בדרך כלל, הוא אחר כך יגיד אותה כמו שהיא. זאת אומרת, נכנס אותו למשהו, איזה מנגנון אוטומטי, והוא שמה. אצל ילד עם בעיית תכנון, כל פעם שהוא אומר משהו זה כאילו מחדש. זה לא נכנס למנגנון, זה לא אוטומטי. בגלל זה הטיפולים הם מאוד מאוד קשים. כי אתה צריך המון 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 חזרות, זה צריך כאילו, זה כמו למידה, בתחום של פיזיו זה כמו למידה מוטורית. זאת אומרת, אתה צריך המון המון חזרות, המון המון שחזורים כדי שזה ייכנס לאוטומציה, ועד שהוא, בגלל זה הטיפול הוא נורא נורא קשה. ומה שמאפיין אותם זה באמת, גם המון שיבושים שהם לא עקביים, והרבה פעמים הילדים בדיספרקסים הם באמת, אנחנו רואים בגלל התסכול הרב שלהם, יש להם הרבה פעמים קטעים התנהגותיים קצת קשים. מהניסיון שלי, זה המוחמר של הדיספרקסיה. זאת אומרת, ילד הפרקסי זה ילד ש... אתה יכול להגיד כמעט ואין לו מלל בכלל, או כמעט ואין לו קוליות. אנחנו לא משתמשים המון במושג של הפרקסיה, יותר בדיספרקסיה, כי רוב הילדים כן יש להם איזשהו... כן, לפי ההמלצה של אשה, של האיגוד של הקלינאי התקשורת בארצות הברית, ההמלצה לטיפול בילד דיספרקסי היא לפחות 3 פעמים בשבוע קלינאי תקשורת. שזה משהו שקשה לתת. אני יודעת שזה נכנס, אבל באמת, כי הרעיון הוא שזה טיפול שהוא צריך להיות מאוד אינטנסיבי. לא יודעת אם ימצאות קלינאי שתעבוד אותו 3 פעמים בשבוע, אבל זהו. עכשיו, מה שחשוב, אם מגיע ילד כזה והתהליך הוא... מגיע ילד כזה והתהליך הוא עדיין, יש תהליך בקופות חולים, וזה חשוב בינתיים להורים, כי ההורים גם מאוד מתוסכלים וגם הוא מאוד מתוסכל. קודם כל, העניין של להוריד לחץ. כאילו, לא לדרוש כל כך הרבה. לא להגיד לו תגיד או דברים כאלה. כן לנסות לתת לו בינתיים דרך מה שדיברנו על תקשורת תומכת וחליפית, אבל משהו מאוד טבעי, עניין של הרבה להשתמש בתנועות ידיים בשביל כן לאפשר לו תקשורת עם הסביבה. לשתות, לאכול, לישון, כן למצוא לו דרכים בינתיים לתקשר. והרבה חשיפה באמת לדברים חזרתיים, כמו דקלומים מאוד חזרתיים ושירים מאוד חזרתיים, משהו מאוד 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 פשוט וחזרתי, כדי שכן יהיה לו איזושהי אפשרות להשתלב בזה כמה שהוא יכול. מקרה שלישי, ילדה בת 3, בריאה בדרך כלל אמצעית מבין 3 ילדים, התפתחות מוטורית קצת מאחרת, גם הדיבור התפתח קצת מאוחר, אבל היא לא טופלה. זה הגיע, אבל היא לא טופלה. ההורים מדווחים שהיא ילדה מאוד מאוד שקטה, היא לא מדברת הרבה, כשפונים אל האנשים זרים, היא בדרך כלל לא עונה, וההורים חושבים שההבנה שלה היא די טובה. לאחרונה הם אומרים שיש גמגום, היא מתחילה לדבר, אבל היא חוזרת המון פעמים על אותה מילה, או עושה הרבה כאלה דברים, לפני שהיא מתחילה לדבר, לפעמים היא מתחילה, וכשהיא נתקעת היא פשוט מפסיקה ומתייאשת ולא ממשיכה לדבר. שמיעה, טוב, זה כבר הבנתם שצריך לעשות בדיקת שמיעה, זה נכון. ופה הבאתי לכם סיפור שהוא קצת מבלבל, בכוונה.
כי בעצם על פניו זה נקרא, נראית ילדה שההורים באו תלונות על עניין של שטף דיבור, בעצם. אבל יש פה משהו שהוא מעבר, העניין שהיא שקטה מאוד, היא לא עונה, והיא לא ממש מגמגמת, היא אומרת, ואז היא כאילו לא מצליחה להגיד את מה שהיא רוצה, ולכן היא שותקת. אז זה נראה, בדיוק, זה נראה יותר, איזשהו חוסר שטף, אבל יותר על רקע של בעיות שפה, לא כל כך על רקע של גמגום או משהו כזה. זה נראה באמת יותר קושי בעניין של ההתארגנות שלה לשפה, בעניין שלה לשלוף את המילה הנכונה. אז באמת, קודם כל, טוב, בדיקת שמיעה אמרנו. במקביל, באמת, הפניה לאבחון של קלינאי תקשורת במכון להתפתחות הילד, וילדה שגם האיחור המוטור, גם התפתחה מאוחר מוטורית, והכל אצלה נראה כזה קצת, קצת לא בשל, קצת זה, הייתי מפנה, בודקת אם צריך גם אבחון של ריפוי בעיסוק, או גם תחומים אחרים. כמובן צריך לקבל מידע גם מהגננת במקרים האלה, וזה כבר במכון להתפתחות הילד בדרך כלל הם מקבלים. והנחיות להורים, הרבה חשיפה, ושוב הימנעות מדרישה. בכלל העניין שלי שההורים יפסיקו ללחוץ, זה משהו שבמיוחד הילדים עם קשיים, ולפני שהם מקבלים הכוונה מסודרת מקלינאית, צריך להוריד, כאילו, באמת להוריד לחץ. זה חשוב. עוד אחד, אני אספיק בדיוק. ילד בן 4, סבל בילדות המוקדמת מדלקות אוזניים, כיום סובל מדלקות גרון חוזרות, התפתחות מוטורית ושפתית תקינה. ההורים מתלוננים שהוא לא הוגה נכון את האותיות השורקות, הוא עושה סלום במקום שלום, סבא במקום סבתא. מבין הכל שפה תקינה, רק הסיפור. בדיוק, לא צריך לעשות כלום. בגיל 4? זה שאלות שאתם יכולים, אבל ילד בגיל 4 מותר לו לדחוף לשון. זאת אומרת, אני לא הייתי... מותר לו. כן, זה ילד שבכל מקרה צריך לעשות לו בירור. אני כתבתי בכל מקרה לבדוק אולי שמיעה, אבל באמת להירגע. זה מצד שני ההורים המאוד היסטריים שכל דבר... אבל באמת ילד בגיל 4, זה מותר לו. גם העניין של... לפני גיל 5.5 אנחנו לא מטפלים בשורקות, לרוב זה מסתדר לבד. ריש ולמד עד גיל 4 בערך. אני יכולה להגיד לכם על הילדים הפרטיים שלי. כולם, עד גיל 4. אם גיל 4 עדיין אין לא למד ולא ריש וזה, אנחנו מתחילים טיפול. הילדים הפרטיים שלי כולם, לא היה להם לא ריש ולא למד עד גיל 4. וכולם אמרו לי, איך את לא מטפלת? איך את לא מטפלת? אמרתי להם, זה יהיה בסדר. לא, תלוי איזה. ריש ולמד. עניין של קוף וטף, למשל, האלה שהם... בדיוק, או הפוך, שבמקום טוטים הם אומרים קוקים, זה כבר מטפלים יותר מגודל, נקרא גיל 3.5 כבר. אני לא שומעת כלום. מה? אבל לפעמים זה נכון, זה נורא קשה לדעת, אבל אני, כן, אז תכף אנחנו ננסה, יש לי בדיוק מקרה על גמגום, ואנחנו זה. הנה, בדיוק. ילד בן 3.5, בריא, ההורים אומרים שההתפתחות המוטורית והשפתית שלו מצוינת, הלך מוקדם, דיבר במשפטים מוקדם, לאחרונה הוא רואים גמגום ממש, מה שההורים אומרים, חזרות רבות על עבר העיר שונה במילה, באופניים, או על מילים שלמות קצרות, אמא, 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 תביא לי את המעדן. היה כבר פעם אירוע כזה, כבר היה לו תקופה כזאת, זה חלף אחרי חודש, עכשיו זה חזר עוד פעם. ההורים מאוד לחוצים, ומאוד לוחצים עליהם, אמרו לה, אולי תדבר לאט, אולי תדבר לאט יותר, משלימים לו את המילים, תחשוב לפני שאתה רוצה להגיד משהו. אז אני אגיד לכם, מה? החליף את ההורים? לא. כן, לא, אז פה זה קצת, צריך לבדוק. קודם כל, הייתי שואלת במשפחה אם יש בכלל, אם יש גמגום במשפחה. ואז אני מחלקת את זה לשניים. אם יש גמגום במשפחה, אני כבר הייתי מפנה ישר לקלינאי תקשורת, שתהיה במעקב על העניין, תיתן להורים הדרכה,
תראה מה קורה. לרוב אמרנו, בגילאים האלה זה טיפול עקיף, זה לא טיפול ישיר, אבל עדיין זה ילד שצריך, אם יש גמגום במשפחה, זה ילד שצריך להיות שם במערכת לפני שזה, ולתת לו קצת הכוונה. עכשיו, במידה ואין גמגום במשפחה, זה לא נשמע מאוד גמגומי כמו, לפי הסיפור, כי זה באמת אמרנו חזרה על מילים שלמות, ו, אז לדעתי הייתי, אני חושבת ששווה לחכות עוד פעם קצת ולראות אם זה חולף. זה נראה כמו משהו התפתחותי תקין, זה לא נראה כמו משהו מאוד חריף, אבל כן, אם, אני לא יודעת אם בקופות חולים אפשר לקבל בינתיים הדרכה של קלינאי תקשורת, כי כן, אי אפשר. הדרכה טלפונית. לא, כי אני אומרת, לפעמים ההדרכה היא מאוד מאוד חשובה, גם אם זה לא משהו שמתפתח. אז כן. לא, אני כבר לא מעודכנת בקופות, פעם עבדתי בקופת חולים. בכל מקרה, מה שחשוב להוריד, שוב, העניין של הורדת לחץ, להוריד לחץ מאוד מהדיבור, לא לתת עצות, לא לתת תכוונות, לא לתת שיטות, לא להציע לו הצעות, פשוט לתת לו, גם אמרנו, חוויות של שטף, לספור, לשיר, לדקלם, דברים כאלה, ולהתייחס לתוכן שלו, ולא לתוכן של הדברים שלו, ולא לצורה של הדברים שלו. ולהיות שם, לנסות, זה נורא קשה, אבל להיות מאוד מאוד מאוד, אפילו להוריד את הקצב של הדיבור, ולדבר לאט, ולתת הרבה הרבה רוגע. זה משהו שמאוד מאוד עוזר, ונספיק מקרה... נכון. נכון, שזה בא והולך. נכון, זה נורא מלחיץ. נכון. וזה חזר עוד פעם, וזה חלף עוד פעם, וזה חלף ונעלם. אז כבר הייתי בודקת, הייתי שולחת, כן. כי זה גם חוסר שטף טבעי יכול לעשות את ההפסקות האלה ולחזור. אבל אם זה כבר יותר מפעמיים, אני כבר הייתי, אני הייתי בודקת. כן, אני הייתי כבר בודקת, הייתי כבר שולחת, כי זה כבר נראה, זה קורה שזה קורה, הולך וחוזר. שוב, אמרנו, הטיפול הוא לא, הטיפול הוא עקיף. זאת אומרת, הוא דרך הדרכת הורים ודרך, אבל צריך התייחסות, כי זה, הוא צריך ללמוד קצת, וההורים צריכים ללמוד איך לכוון, אפילו את הגננת איך לכוון. כדי שזה לא יתגבר ושלא יהיה לזה תופעות רגשיות קשות. יש לזה תופעות, גמגום יש לו תופעות רגשיות גם. הילדים הם רעים, הם צוחקים, זה לא פשוט. במקרה האחרון שהבאתי, זה ילד בן 3.5, בריא, בחור מבין שני ילדים. הגננת בגן יזמה איתם שיחה בעקבות העובדה שהיא לא מבינה אותו, וגם החברים בגן לא מבינים אותו. הדגישה את זה שהוא נראה לה שהוא נבון מאוד, והוא קשוב, והרגלי עבודה טובים. אבל הדבר מפריע מאוד לו ולסביבה. ההורים אומרים שהם מבינים אותו כמעט תמיד, וחושבים שהדיבור שלו מתאים לגיל שלו, וחוץ מזה הוא מבין הכל, וזה לא נראה להם שום בעיה מבחינתם. בדיקת שמיעה ברור. נכון, בדיוק. כי ילד בן 3 צריך להיות כמובן לסביבה, גם אם יש לו שיבושי היגוי, בדיקת שמיעה, וצריך באמת פה גם להסביר להורים, למרות שבדרך כלל ההורים יותר לחוצים ממה שאתם לחוצים, זה בדרך, אני חושבת, לא? בדרך כלל, אבל יש גם הורים כאלה ואני גם פגשתי, תעזבי וזה יסתדר וזה לא, לא חשוב, הוא קטן ולא יודעת מה. ועדיין יש לזה השפעות רגשיות מאוד קשות שילד הוא לא מובן וצוחקים עליו, והוא צריך טיפול, כאילו על פניו הוא צריך טיפול, אז זהו. וזה הכל. שכחתי את הסרט עם הלז'נדר הציפור.